שלום לכולם, תודה שבאתם, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לפודקאסט משפט המו"לים, פודקאסט העין השביעית על משפט המו"לים, פרק 76, פרק לייב בבית אריאלה. שלום אהרון פרסיקו. שלום שוקי טאוסיד. אוקיי. שלום גם לכל המאזינים והמאזינות שלנו, הצופים והצופות, פה באולם, אולם העיתונית, של, אולם העיתונות של בית אריאלה. בית אריאלה בתל אביב. תודה לבית אריאלה על שיתוף הפעולה. ובבית, מי שצופה בנו בפייסבוק. תודה גם לכם, לרבבות האנשים שבזה, וגם לאלפי האנשים כאן באולם. זה מצולם? כן, מתועד. כן, אוקיי. אמת בפרסום. מה נעשה היום? אז חשבתי שנדבר על משפט המו"לים. כן. פרק 76. בעיקרון, השבוע, לא היו דיונים. לא היו דיונים, אנחנו סידרנו ככה. אחיו של אחד הפרקליטים. הבכירים. הבכירים. של אחד הנאשמים הבכירים. הבכירים. כן. עכשיו, שמת לב אגב שזה משפט שכל הנאשמים בו בכירים? אין כזה, איזה נאשם? לא, הרבה יש לך את ההוא, את הנאשם, זה המספר ה-17. היא קצת... לא, לא, אתה לא יכול להגיד את זה. לא, בסדר, בחירה מאוד. בחירה מאוד. כולם בחירים. בקיצור, אז אחיו של אחד הפרקליטים הבחירים של אנשים הבחירים, זה נמסר במעטפה סגורה לשופט, אז אנחנו לא יודעים, אבל הוא לקה במחלה. טוב, נאחל בריאות כמובן, שבוע הבא זה אמור להתחדש, בינתיים יש... אז לא היה כלום, אין כלום, אין לנו מה לדבר. בקיצור, האירוע מבוטל. לא היו דיונים השבוע? לא היו דיונים, אין מה לדבר. טוב. מה שאפשר לעשות במקום, כן. זה באמת, זה כאילו, כשאין על מה לדבר, כן. אז כאילו פרק לקט. אוקיי, מצוין. אוקיי. אז נדבר קצת of. על משפט, משפט המו"לים. כן. השחיתות. זה, אוקיי. בסדר גמור. אז בוא, כן. נתחיל ככה. כן. אני לא יודע אם אתה זוכר. כן. לפני 30-40 שנה כשהמשפט התחיל, כן. היה את אילן ישוע? כן, המנכ״ל של וואלה. מנכ״ל של וואלה. האיש שלא מזמן, העידה חוקרת רשות ניירות ערך פולינה גובזמן קריב, כן. איך הם רק ראו את השם שלו באיזה אימייל של פילבר, והם הזמינו אותו לשאול אותו, מה, זה באמת הוא שלח את האימייל? כן. הוא נכנס, תעצרו הכל! יש לי כאן את כל האימיילים, קחו את הטלפונים שלי. הם כולם פושעים. הם כבר שנים שולחים... כן. כן. זה כאילו... בזכותו אנחנו כאן. הוא היה צריך להיות עיתונאי, היה לו חוקש, לו חוש לדרמה. אז מה איתו? אז אילן אני שואל, הוא תיאר איך משחיתים מערכת עיתונאית. בעצם היה לנו, כאילו אם יש לנו את העדויות, אם אני שם רגע בצד את תיק 1000, שפחות מעניין אותנו, למרות שהוא בפני עצמו מעניין, יש לנו את אילן ישוע שבעצם תיאר יחד עם העיתונאים של וואלה והמאחרים, שזה איך משחיתים מערכת עיתונאית. וואלה. כן, אתה לא צריך לחזור אחריי. אני מסביר. אוקיי. כן, ויש. והחלק השני, בעצם זה התמורה? מתת. זה המתת, ואז יש התמורה. כן, הכך. תן וכך. תן וכך. כן. שזה איך משחיתים בעצם משרד ממשלתי. זאת אומרת, זה ההטבות. נכון. כאילו יש את 2.5 כותרות בוואלה. זה אילן ישוע. כן. ואיך המיליארדים לאלוביץ'. לא מיליארדים. לא מיליארדים. אם זה 2.5 כתבות, אז מקלות בגלגלים. והשני סיגרים. במקום הדורסנות של... החמגשיות. החמגשיות לאלוביץ'. החמגשיות. כן. כן. אז יש לנו את התקשורת. איך משחיתים מערכת עיתונאית. ויש לנו את המשרד הממשלתי. איך משחיתים משרד ממשלתי. בסדר גמור. אז בואו נתחיל מההתחלה. בתקשורת. כן. אוקיי. אוקיי. אז מה? אני גם לא זוכר מה זה, מה? אתה צריך להזכיר לי. אנחנו נוריד את זה אחרי זה, אוהד. נוריד את זה אילן? מי זה? זה שר? אוקיי. זה בבי זה אתה? עכשיו זה אתה? זה... נתקלה זה גם אתה. מה זה? אתה הכל בעצם. אוקיי. בקיצור, אולי אפשר להקדים את התודות. כן. לאוהד סטון על ה... Give it up! עריכה, הפקה, קולות. על העריכה.
על ההפקה, על הקולות, וגם על איה. נכון, שעוזרת לנו היום. תודה רבה, איה. זה הקונקשן, אוקיי. אז כפיים לאיה. רגע. ישראל 2015. בנימין נתניהו נושא נאום בקונגרס האמריקאי. יאירי, ראית איזה תותח אבא? ראית מה כתבו בישראל היום? 9 פעמים הוא קיבל סטנדינג אוביישן, כמעט כמו צ'רצ'יל. אמא, אמא, עזבי ישראל היום, ספרטוטים האלה. מה זה? במילא אף אחד לא נכנס לאתר הזה. בואי נראה מה נותנים בוואלה, מיליון איש ביום. מה זה? ההסכם עם איראן? למי אכפת? בקונגרס נותנים לו כבוד והם מתעסקים עם איראנים. אמא, תגידי להם יד שיחליפו את הכותרת. אני בדיוק נכנסת לפגישה. אתה יודע שאני עובדת כפסיכולוגית ילדים בעיריית ירושלים? עובדת ציבור. אתה יודע שיש לי שני תארים, כן? אתה מפריע לי. אמא, את איתי כאן בבית, בחייך, על מי לא, את עובדת? לא, הפגישה בזום, אני עושה פגישה בזום. איזה זום? אנחנו ב-2015, עוד לא המציאו את הזום. אמא, את מחרטטת, אני יודע שאת מחטטת את הבית עכשיו. עצבי, אני מריח את האקונומיקה עד כאן. טוב, זה לא תירוץ. אז דבר עם אבא. אני עסוקה, חמוד שלי, מתוק, אני עסוקה. רינג רינג, רינג רינג, רינג רינג, רינג רינג. רינג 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 הלו? אבא! אבא, בוואלה לא שומעים עליך קצוץ! מתמקדים באיראן במקום בכפיים! קיבלת מחיאות כפיים כמו צ'רצ'יל! 9 פעמים! איפה הביצים שלך? אתה ראש ממשלה או סמרטוט? ראש ממשלה. יאיר, אני כבר מטפל בזה. שלום, שלום, אדוני, כבוד ראש הממשלה. ניר, ניר. תודה שאתה מתקשר. ניר, תראה מה עושים עם וואלה, ניר. הם לא מזכירים את הכפיים שקיבלתי. מאז צ'רצ'יל לא היה דבר כזה. אבא, אני עולה כאן על הקו, צגיד, זה חוצפה. ניר, אתה חייב ליישר אותם מיד. בשביל מה אנחנו נותנים להם את כל מה שהם רוצים בבזק? אני לא מבין. כן, כבוד ראש הממשלה, אני כבר מטפל בזה, אדוני. הבנתי, מצוין, אני יוצא למשימה. תודה. יוצא למשימה, הכל בסדר. רינג רינג, רינג רינג, רינג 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 רינג. הלו. מר אלוביץ'. כן. זה ניר, מה שלומך, אדוני? מה שלום אשתך המקסימה איריס? תודה, תודה. אני פונה לך בעקבות בקשה של יאיר נתניהו, של בנימין נתניהו. כן, כן. בעקבות שיחה שהייתה לי עכשיו עם בלפור, ו... אצלכם, באתר החשוב שלכם, בכותרת הראשית, מדווחים עכשיו על מה שאמר ראש הממשלה בקונגרס, לגבי איראן, אבל שאין שום אזכור לכך שהוא קיבל 10 פעמים מחיאות כפיים סוערות, מאז צ'רצ'יל, לא היה כזה דבר. אני מבין, אני מבין, זה באמת לא בסדר. ניר, טוב שאתה אומר לי, כי מחר אני נפגש עם מומו, אנחנו חייבים לסגור את המיזוג הזה של בזק יס, וזה לא הזמן לעשות שטויות. אתה יודע, אני אדבר עם אילן ואני אסדר את זה. כן, שאול. אילן, מה אילן, אתה רוצה, שאול? אילן, תראה מה החבר'ה... איך אני יכול לעזור? תראה מה החבר'ה החצופים שלך עושים. חושבים שהאתר שייך להם, והם לא מבינים איזה נזק הם עושים לקבוצה. תגיד להם, תכף ומיד, לעלות לכותרת הראשית, שביבי קיבל 11 פעמים מחיאות כפיים סוערות. יותר מצ'רצ'יל. שאול, שאול, אתה מיישר אותו? איריס, איריס, אל תדאגי. איריס, מה נשמע, איריס? איריס, הכל בטיפול. מה שלומך, איריס? לא טוב, לא משהו. למה? מה קרה? מה? אילן, תיישר אותם, אתה. מה? מה ליישר? את מי ליישר? את הפרזיטים במערכת. תשמע,
שאול, אני שומע מה שאתם אומרים, אני מקשיב, אתה יודע שזה לא, זה לא מאתמול, זה לא מהיום, זה לא משלשום, זה לא משנה שעברה, זה לא בלפני שנתיים, זה לא בלפני שלוש שנים, אבל אנחנו אבל על הקצה כבר עם, עם המערכת, כל יום אתה מנחית עליי דרישה אחרת של בלפור, להוריד כותרת, לעלות כותרת, להיכנס בכחלון, להיכנס בארדן, להיכנס בשקד, להיכנס בבנט, להציף את האתר בתמונות של שרה מחלקת מזון לחתולי רחוב, אני אומר לך, זה יתפוצץ לנו בפרצוף בסוף. אל תשאל אותי איך אני יודע. בוא נעשה את זה חכם. באמת, שאול, איריס. אילן, אל תקשקש לנו. מחר הוא צריך לחתום על בזק יס. אתה לא יודע איך מנהלים לי תקשורת. תלמד ממוזס. איריס, זה בסדר. אני מטפל בזה. שאול, אתה סמרטוט או טייקון? טייקון, איריס. אילן, אל תקשקש לנו. מחר הוא צריך לחתום על בזק יס. אתה לא יודע איך מנהלים כלי תקשורת, ותלמד ממוזס. מה אתה חושב שאנחנו עושים פה, עיתונות עצמאית? מה, פתחת פה סניף של העין השביעית? תגיד לאלקלאי שיפסיק עם התארנות והצדקנות, ושמחר אפשר להחליף אותו. בעצם תחליף אותו כבר. למה אתה לא מביא את טיפנברון? יעשה פה סדר. אתה יודע, יפה מאוד, שאול, למה אני לא מביא אותו? כי שרה לא מרשה. אנחנו ניסינו את זה. טוב, תפל בזה, תפל בזה. אני מטפל. הכל בסדר. מטפל, זה עליי. אני מטפל. מטפל. רינג, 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 רינג. יאלו. אבי. כן, בוס. מה נשמע, אבי? בסדר, אתה יודע, רגוע. אתה נשמע מאוד עירני, מה קרה? עורך אתר. כן, יפה. הלקוחות, אבי, הלקוחות מבקשים להחזיר את המנה העיקרית. מה? צריך שיפוד חדש בפיטה. מה? חטפת שבץ, אילן, מה קרה לך? יא, רבי. ריי סול וקים, הגדול מירושלים, רוצים שתשנה את הלחן של הקונצרט. טוב, אילן, אין לי מצב רוח לכל הקודים האלה. תפסיק להתנהג כאילו מישהו מקליט אותנו כל הזמן. פשוט תסביר לי מה אתה רוצה להזזל. אבי, מה היה איתך? תחליף את הכותרת הראשית לנתניהו קיבל 30 פעם מחיאות כפיים סוערות בקונגרס יותר מכל מנהיגי העולם לפניו גם יחד. אילן, זו טעות, זה טעות. אנחנו על הקצה עם המערכת. כל יום אתה מנחית עליי דרישה אחרת של בלפור, זה יתפוצץ לנו בפרצוף בסוף. אל תמכור לי את הקשקושים שאני מוכר לאלוביץ', בסדר? אל תיתן לי את הסחורה של עצמי. יש לי פה בונוס בדרך על יד 2.15 מיליון. הכיסא שלך, אבי, עומד על רגל אחת, אוקיי? בוואלה שופס לא היו מוכרים אותו. בקיצור, תעשה מה שאני אומר, או שמישהו אחר יעשה את זה במקומך. ומה אכפת לך מהכותרת הדבילית הזאת? אז תכתוב שנתניהו הוא המנהיג הגדול ביותר מאז ג'ינג'יס חאן. זה שהתחתן הכי טוב. מה זה כבר משנה? אילן, אתה לא באמת מתכוון לזה. אתה יודע יפה מאוד מה זה משנה. אפילו אתה מבין שלסרס שבוע אחרי שבוע את העצמאות העיתונאית שלנו, זה משנה את כל האופן שבו אנחנו מסקרים את המציאות. העיתונאים שלי כבר חושבים 8 פעמים לפני שהם כותבים משהו. ברוך אגב, שזה לא קשור רק לסיקור של ביבי. זה כבר בכל התחומים, הם מצנזרים את עצמם. הם מפחדים להתעמת עם הפוליטיקאים, ועם הדוברים שלהם, ועם מפרסמים, ועם יחצנים. הם יודעים שהכל יחזור אליהם בסוף, בהפוך מלמעלה. כן, טוב, תשמע, אבי, אתה צודק, אני יודע שאתה צודק, בסדר? אבל, ואתה יודע שאני אוהב אותך, גם אם אני מתנהג אחרת, כאילו, ומתעלל בך. אבל זה זמני, ובוא תעשה את זה, ואחרי החתימה אנחנו נחזור לעשות עיתונות. טוב, אילן, אני מחליף, אבל לא עכשיו, כי זה יהיה בולט מדי. בוא נחכה שעה, בינתיים אני מוריד את זה מדף הבית. תודה, אבי, אתה לא תתחרט על זה. אוהב אותך, מת עליך. רינג. הלו. שאול? זה אילן, זה טופל. תודה, אילן. ייקח שעה ויתחלף. תודה, אילן. ניר, טיפלתי. תגיד לבוס שזה מסודר. תודה, אמר אלוביץ'. ודש לאשתך המקסימה. רינג. הלו. כבוד אדוני, ראש הממשלה, אני מילאתי את המשימה בהצלחה, אני שמח לבשר שאני הנעתי את המערכות ואני גרמתי לכך שתקבל את הסיקור ההוגן והמאוזן
שאתה ראוי לו. טוב. כבודו, כבוד אדוני. ניר, ניר, יכולת פשוט להגיד שטיפלת. ישראל 2025, טקס ההכתרה של בנימין נתניהו בארמון בלפור. אמא! מה חמודי? תעבירי ל-14, נראה מה נותנים. מה 14? חדשות יש רק ב-14. נו, אז מה את רואה? רואה כתר בנטפליקס. בסדר, טוב, יאללה, יאללה, למה שאלה תמיד אצלך? הטקס מתחיל, ועכשיו את בנטפליקס. טוב, תעביר. טוב. רגע, מה זה? מה זה הזווית הזאת? לא רואים את היעלומים על הכתר? בשביל מה הבאנו לאנגולה את כיפת ברזל? בשביל שאחרי זה לא יראו את היעלומים בגלל איזה במים מטומטם? אני לא מבין את הטלוויזיה במדינה החורבנת הזאת שתשרף עליה. יאיר, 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 אל תתעצבן. אתה יודע שזה לא טוב לך, אוקיי? אתה יודע שזה מפריע לפנג שווי בארמון, ושומעים אותך עד הקומה שלי. אז במקום לצעוק על המסך, תרים טלפון למירשווילי שידבר עם מנכ״ל ערוץ 14. אבל אמא, אני המנכ״ל! תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. טוב, בואו נדבר קצת על... מה? על ההזיה הזאת שהמחזנו כאן. זה היה די מדויק, הכל רק זה נערך לצורך בהירות, חלק מהדברים. אנחנו רוצים להזמין לבמת פודקאסט לייב, משפט המו"לים, פרק 76, את גיא רוליק. בוא אחד לכאן. שלום גיא. לא בסדר מה שעשיתם פה, ממש לא בסדר. מאיזו בחינה? אחרי הקטע הזה אני צריך לעלות, מפה זה רק ירידה, זה הגענו לסיים. אבל זה החוכמה של אומן במה, שהוא יודע כאילו למי להקיף את זה. אנחנו היינו החימום. רגע, אני רוצה קודם כל שתשאלו את כל הקהל שאלה, כי זה חשוב, אולי זה גם נכון לגבי האנשים שמאזינים לפודקאסט. כמה אנשים חושבים שמה שהם הקריאו פה זה דיאלוגים מדויקים שלקחוכים מהפרוטוקולים, וכמה חושבים שהם המציאו כיד הדמיון? זה באמצע או נוטה יותר לדיאלוגים מדויקים של כוחים מהפרוטוקולים? לדעתי, הרבה אנשים ששומעים את זה חושבים שהמצאתם את הדברים. המנגנון הוא מדויק לחלוטין. הדרך שבה המסר עובר, זו הדרך שבה אלפי מסרים עברו. כן. אבל ספציפית את האירוע הזה... אנחנו מחכים להקלטות נפח מבלפור. כן. הרוב היה די מדויק, כלומר הדיאלוג בין אלוביץ' לבין אילן ישועה, הסגנון, הקודים, הנתוני, הכל בעצם די מדויק. האמת היא שזה לא היה זה, כי בגלל שיש כאן ילדים שלי בעולם, אז אנחנו הורדנו את כל הקללות. כן, אבל למעט הקללות זה די מדויק, זה די מדהים. כן, אז מה השאלה, איך אני יכול לעזור? אז זהו, שלא היה לנו זמן להתכונן. היינו עסוקים בלכתוב את המערכות. ולא הכנו שום שאלות. אבל בוא תגיד לנו, אנחנו עכשיו כבר שנה שנייה סוגרים את המשפט הזה, כן, עוד מעט מסיימים, ולמדנו עוד משהו על השחיתות התקשורתית שלא ידענו בשנה שעברה? למדנו המון דברים, אני חייב לציין ש... כמי שעוסק בשחיתות תקשורתית ואוסף עליה אינפורמציה מזה 30 שנה, כל מה שחשבתי תמיד הוא הרבה הרבה יותר גרוע. כל שבוע, כל פעם שמגיע הרגע באחד המשפטים. אתה יודע, אם אתה מזמין אותו, כאילו אם אתה רוצה משהו אופטימי. אתה רוצה להתעודד, כי אתה רוצה כאילו לשמוע, לא, מה פתאום, הכל יהיה בסדר. לא, 30 שנה חקרתי, זה הרבה יותר גרוע. לא, לא, זה רק מה שאני שומע במשפט המו"לים, בפודקאסט משפט המו"לים. אבל בואו נחזור לשאלה ששאלתם בהתחלה. הכותרת של הפודקאסט של השיחה, אמרתם שלב ראשון רוצים לדבר איך משחיתים כלי תקשורת. אז אני רוצה להגיד שבעצם מה שאנחנו שומעים, וכבר דיברנו על זה, מה שאנחנו שומעים ורואים וקוראים בתמלילים של וואלה ובשיחות, שנורא היה קשה לשאול אלוביץ' להשחית את וואלה. כל התמלילים המדהימים האלה נובעים רק מדבר אחד, הם לא מצליחים להשחית את וואלה. אם הם היו מצליחים להשחית את וואלה, היו נותנים הוראה אחת בהתחלה, זה רוח המפקד, אלה אנשים שאתה סוחר, תביא לי אנשים כמו ניר חפץ. באותו רגע כל האירוע היה נגמר, לא היה תיק 4,000, לא הייתם יכולים להשתעשע פה עם כל הדיאלוגים המצחיקים האלה. הסיפור בעצם שמייצר את כל הטקסטים המדהימים האלה שאתם מוציאים כל שבוע, נובע מזה שלא מצליחים להכניע את הארגון הזה, ואנחנו רואים בעיקר בדברים ששאול אלוביץ', שאילן ישועה כל הזמן אומר לשאול אלוביץ' ולניר חפץ ולאיריס,
כמה קשה לו להשחית את הארגון, ובעצם הם כל הזמן מאשימים אותו, אתה לא יודע להשחית ארגון. אבל זה לא רק שהוא לא יודע להשחית ארגון, בעצם גם שאול אלוביץ לא יודע להשחית ארגון. כל האירוע הזה מתרחש משהו כמו שנה, שנתיים, שלוש, הם כל הזמן מנוסים להפוך את וואלה לוויינט, והם לא מצליחים, וזה מטריף אותם. עכשיו, למה? למה? למה זה מטריף אותם? לא, למה הם לא מצליחים? הם לא מצליחים בגלל שהם חדשים בשטח, וכדי לבנות ארגון פשע טוב, אתה צריך מסורת של עשרות שנים, ואתה צריך לדעת בדיוק לאן אתה הולך, וזה צריך להיות הביזנס העיקרי שלך, ואתה צריך ללקט את האנשים המתאימים לאורך זמן, ואתה צריך לדעת לדבר בקודים מדויקים, ואתה צריך נאמנים, ולא היה להם את הנאמנים האלה. הם לא מצליחים לייצר את הרשת של הנאמנים הזאת, רשת גדולה של עיתונאים, משרתים, שלאורך זמן יפנימו לחלוטין את האינטרסים של הבוס. עכשיו, זה נורא מעניין שזה דווקא שאול אלוביץ', כי קצת רקע לזה. שאול אלוביץ' הוא דמות מאוד מיוחדת בהקשר הזה, בגלל שיש לו המון ניסיון בלראות מה זה עיתונות מושחתת, ממקום אחר לחלוטין, לא מוואלה. וזה מזה שהוא היה הרבה שנים בעל מניות העיקרי ב-YES. וכשהוא היה בעל מניות ב-YES, ואתם זוכרים ש-YES התרוממה כדי כמה, כדי להתחרות בהוט, הוא בעצם ראה את תיקי 2000 ו-4000 מתרחשים יום-יום, החל מלפני 20 שנה. מדוע? בגלל שהוא מקים את YES יחד עם בזק, הוא נדהם לגלות כל בוקר בכל העיתונים בישראל, שהיו בבעלות האנשים שגם בהוט הייתה בבעלותם, להזכירכם, הוט הייתה בבעלות של ידיעות אחרונות, של מעריב, ושל גלובס, של הטייקונים, פישמן, מוזס ונמרודי. וכל בוקר שהוא היה פותח את המדורים הכלכליים, הוא היה רואה איך מתאים את הסיקור בעד הוט ונגד YES. ספוילר, וזה היה מטריף ספוילר, אותו. הפרק הבא בשיטת ידיעות אחרונות, הסדרת תחקירים שאנחנו עושים על השיטה המושחתת של מוזס, עוסק בדיוק בתקופה הזאת, ואיך מוזס היטה את הרגולציה לטובתו, לפחות ניסה. יפה, אז אלוביץ' מסתכל על הדבר הזה ואומר, בואי נעלה, הוט יש כלי אדיר ביד. יש להם את השליטה שלהם בעיתונים, ועל ידי זה הם כל הזמן דוחפים את הפוליטיקאים, את שרי התקשורת, את הרגולטורים, מתאים את הרגולציה להוט. וזה מטריף אותו שנים, שנים, שנים. ואז יום אחד הוא משתלט על בזק שכוללת בתוכה את וואלה, שוואלה זה אתר אינטרנט מספר 2 בישראל, והוא אומר, יאללה, עכשיו אני מוזס. ואז הוא מגלה את מה שאתם מראים פה בדיאלוג הזה, שזה לא פשוט להיות מוזס, כדי להיות מוזס. מוזס, אגב, ממשיך לבקש ממנו דמי חסות, לפי עדותו, נכון? או לא עדותו, לפי העם ב... לפי ה-SMS שהוא שלח לישוע. מוזס, דרך כלכליסט, אומר לו, תביא לי 400 אלף שקל. 400 אלף שקל בשנה, בשביל שלא נכתוב עליך. ואז הוא שואל אותו, וזה עבד, או לא, הם בכל זאת... כן, הביא לו את הכסף. אז בואו נראה באמת, יש פה ציטוט של ניר חפץ שעבד הרבה שנים בידיעות אחרונות, שהוא מסביר מה זה דמי חסות, מה זה פרוטקשן בעיתונות. וככה הוא אומר, ברחוב נוח מוזס יש שער שאתה נכנס, והוא נסגר לאט לאט. כשהוא נסגר ואתה עובר את השער פנימה, אתה נמצא במקום שבו יש קודקס חוקים עם משפט אחד, רצונו של נוני. נחום ברנע יודע לזהות את זה, סימה קדמון, כולם יודעים לזהות את זה. לא צריך להגיד להם כלום. בקודקס הזה, ראשי המשק, אלוביץ', דנקנר, כל המפרסמים הגדולים באמת, הם יודעים טוב מאוד שיש איזשהו, אני אקרא לזה, אתנן, שצריך לתת לידיעות אחרונות, ברמת המחיר, כלומר של המודעה, בשביל שהבחור הזה, נוני מוזס, לא ישתגע. אם אתה חברה בורסאית, המניות שלך רגישות מיד. יש רשות ניירות ערך. לכן הוא מחזיק רמת מחירים, במחירי המודעות שהוא גובה, שלא הייתה בכלל קשורה. אם תשווה את זה לכמה חשיפה, אתה מקבל בקשת, רשת, זה לא קשור לכלום. כלומר, ניר חפץ בעדות במשטרה אומר, וזה דעתו כמובן, שלא יתבעו אותנו דיבה חס וחלילה, הוא אומר, לדעתי ידיעות אחרונות זה ארגון של פרוטקשן. אז שאול אלוביץ' חושב שגם הוא יעשה כזה ארגון, והוא מגלה את מה שאתם מראים בסדרה שלכם, שהלכתם אחורה למאה ה-14, פחות או יותר אז מתחילה הסדרה, ואתם מראים בעצם שכדי לבנות את המכונה המשומנת הזאת, שקוראים לידיעות אחרונות, כלכליסט ויינט, זה לא מהיום למחר, בונים את התרבות הזאת לאורך עשרות שנים, באופן. פעם ראשונה שהם ניסו, כולם קמו, כל המערכת קמה ועזבה. כן, והיום זה כבר לא קורה. ב-1948. אנחנו צריכים להחזיר את קרליבך כדי שזה יקרה כנראה. כן, הוא מת לא רחוק מכאן.
אני רוצה בשלב הזה להזמין אלינו לפודיום של משפט מולי, כי הוא שאיר את הילדים בלי בייביסיטר בחוץ ברחוב, הוא צריך זה, את דוקטור דורון אבות. למה אתה שלום דורון, חוקר השחיתות הביתי שלנו. אז הוא רוצה לשאול אותך בהמשך ל... מה הלכת? טוב, לא נורא. תחזור אחרי זה. בהמשך לשיחה שלנו, באמת, כאילו... אני אשאל את זה. איך כאילו... כשמדברים על שחיתות, בדרך כלל מדברים על הממשלה. זאת אומרת, מדברים כאילו מה... איזושהי מעטפות של מזומנים וזה וזה. כאילו... איך תקשורת, שזה כאילו גוף, אין מינהל תקין בתקשורת, כאילו, וזה גם מה שצועקים כל הזמן, בעצם מכיוון הנאשמים, מה אתם מפלילים, יחסים אסורים, אולי, אבל כך זה דרכו של עולם, וכאילו תקשורת, זה קצת כך וקצת תן, וזה יחסי מקורות, ופוליטיקאים מדברים עם מולים, מולים מדברים עם פוליטיקאים, וכאילו דחיל רבק, מה עכשיו לבית משפט, אז מה אתה? אתם הבנתם את שוקי? אני ממשיך אותך ואת רולניק. אני מבין היום, גם בעזרת מחקר מעמיק וקריאה ומחשבה על מה שרולניק ואתם בעין השביעית עשיתם, אני בעצם מבין שעיתונות זה במידה רבה פוליטיקה. אני חושב שהדרך הכי נכונה ומועילה להבין מול זה להתייחס אליו כאל פוליטיקאי. זה איזשהו דבר, לקח לי הרבה שנים להבין את זה, שאתה מתייחס למול כאיש פוליטי, שהעניין שלו זה כוח, הוא בעצם סוחר בכוח, והוא משתמש באינפורמציה כדי להשיג דברים אחרים, המון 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 דברים מסתדרים. ובעצם רוב המולים לא מתנהגים כמו אנשים שמה שמעניין אותם זה האמת, אלא כמו פוליטיקאים רוצים כוח. ברגע שאתה מסתכל על נוני מוזס כפוליטיקאי גדול, וביבי כפוליטיקאי גדול, המון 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 דברים מסתדרים. עכשיו, מה השחיתות כאן? השחיתות כאן זה שכמו פוליטיקאי, פוליטיקאי אמור לשרת את הציבור. זה שהוא דואג רק לכוח, זאת השחיתות. כשמול דואג רק לכוח, שהוא דואג רק לעוצמה שלו, שהוא דואג רק לפרסום, ולא אומר אמת לכוח, זאת השחיתות של העיתונות. השחיתות של העיתונות זה שהיא מועלת בתפקיד שלה. התפקיד של העיתונות זה תפקיד ציבורי. היא אמנם גוף שאמור להרוויח אם זה עיתונות פרטית, אבל זה גוף מה שנקרא דו-מהותי. יש לו תפקיד ציבורי. השחיתות בעיתונות זה שאתה לוקח את התפקיד הציבורי שלך, שאמור להגיד אמת, להגיד אמת לכוח, להגיד לציבור מי החזק. לעברית, כל הזה. כן, עכשיו אין להם תרגום לעברית, וכמו שאנחנו מבינים, אין להם... Accountability. Accountability לפאוור. Speak truth to power. Speak truth to power. אחריותיות וכולי, הבעיה היא הפרקטיקות. זו הרמה באמת של האחריותיות בישראל. אני רק רוצה אגב להגיד לכולנו, אני כמעט מתחיל להתגעגע על השחיתות של מוזס, כי חלק ממה שאנחנו רואים, יש הבדל דרמטי בין השחיתות של מוזס ואיזה שחיתות עושה מוזס ואיך גונבים סוסים ממוזס לשחיתות של אלוביץ' למה שאנחנו נראה בממשלה הנוכחית. כי בעצם חלק מהסיפור פה זה שלמוזס יש כוח. וכשיש לך כוח אתה יכול לעשות שחיתות אלגנטית. למה מוזס הוא כאילו כל כך מוצלח? למה אלוביץ' בחיים לא יכול לעשות שחיתות כמו מוזס? כי הוא לא חזק כמו מוזס, כי הוא לא פוליטיקאי גדול כמו מוזס. אז מה הוא מנסה לעשות מהר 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 מהר? עכשיו, אתה לא יכול לעשות שחיתות מהר, מהר, מהר. למה? כי חושפים אותך. זה עצות. עכשיו, מי שרוצה להיות משחק, מדריך למשחק. יש כאן עצות. ותקשיבו. נכון, נכון. עכשיו, יהיה אחרי זה סדנה בשחיתות בחדר השני. הטרגדיה זה שמה שהשלטון הנוכחי עושה, בעצם הוא מייתר את הצורך בשחיתות. הוא בעצם עושה עיתונות מטעם. בעיתונות מטעם אין שחיתות. כולם עושים מה שאתה רוצה. לא צריך לשחד אף אחד. כולם כותבים מה שאת... עכשיו, מה החיסרון של זה מבחינתם? זה שאף אחד לא יקרא את זה. אף אחד לא יאהב את זה, זה משעמם. הגדולה של מוזס, מה שהפכה אותו למאסטר, זה שהשחיתות שלו זה בזה שזה נראה מוצר טוב. אם זה לא נראה מוצר טוב, זה לא אפקטיבי. הגדולה של המושחת המוצלח כמו מוזס, זה שאתה מטבל את זה בהמון המון המון אמת. ואתה מכניס את הטיות שלך ככה שהקורא חושב שזאת האמת. עכשיו, את זה אי אפשר לעשות ביום אחד. כל הכבוד, נוני. נכון, תשמע, כל הכבוד נוני, אם אתה מסתכל על זה כמובן מבחינת הפוליטיקה פרופר, אתה מסתכל קצת מבחינה דמוקרטית וליברלית וזה, פחות, בדיוק. בדיוק השבוע, זה היה השבוע, ששמעתי סיפור על תחילת ימיו של ישראל היום. עיתון
הוא כבר, אני לא יודע, הוא העיתון הנפוץ בישראל, כאילו זה מדהים. עשו פעם איזה מחקר אקדמי, כמה, הנה אורלי, כמה הוא משפיע, אם הוא הגיעו למסקנה שהוא אחראי ל3% משהו בבחירות, וזה, לא יודע, המתודולוגיה שם הייתה לדעתי לא די מפוקפקת. תשארי. בכל אופן, ישראל היום, הוא קם, מגיע לכאן שלדון אדלסון, מעשירי העולם, שופך ים של כסף, מגייס אנשים, מביא את עמוס רגב, עיתונאי בכיר, ותיק, מאחוריו עשרות שנים במעריב, ואני לא זוכר איפה הוא היה קודם, גם בידיעות. איש חדשות ברמח ושסה. כן, כמו בוושינגטון פוסט. בדיוק. כולל הסיגר. כן. והוא מגיע ויש לה... יש לו רעיון. מגיע, כן, ומגיעים הרבה אנשים. אגב, רובם שמאלנים, מה שנקרא, כאילו... עיתונאים. עיתונאים, כן. והוא רוצה לעשות משהו שיהיה טבלואיד, אבל כאילו... פופולרי. כאילו, שיתחרה עם ידיעות ומעריב ראש בראש, וייתן כאילו, ייתן פייט. זאת אומרת, לא יהיה יותר פרוע כשצריך. בקצור, יש לו חזון כלשהו. ובאים האנשים, ויש ישיבות מערכת, ומתמחים, אומרים את דעתם, וזה וזה. זה ממש סיפור ששמעתי לפני כמה ימים. ואז מגיע, היה איזשהו אירוע, העיתון כבר רץ, זה כמה שבועות, וכזה חלק פיילוט, חלק כבר מה שזה, ואז יש איזה אירוע, לא זוכר איזה, והוא אומר, בוא נעשה פריסה של השער, של כאילו תמונה, מכירים איזה? כאילו שהעיתון נפתח, אתם זוכרים עיתונים? אז, שזה על כל השער. Okay. כאילו נשבור את המסגרת של okay. ה... כראה, אם אתה זוכר ישראל היום, אם ראית אותו לאחרונה, זה פחות זה העיתון הכי משעמם בעולם, כן? והוא תמיד, תמיד באותה מתכונת, זה עיתון שנזהר לא לעשות שום דבר שלא עשו לפניו. אז לעמוס רגב יש רעיון. ושהוא רוצה תבלוי. להוציא לפועל את החזון שלו. נעשה את זה לרוחב, תמונה, כל השער. כן, לא משנה, זה הכל אותו קשקוש. אבל no. הוא כאילו, בקיצור, שלדון, הוא היה מגיע לביקורים תכופים במערכת, תדירים, שכחתי המילה, במערכת, הוא היה שולט בכל, הוא לא יודע עברית, אין לנו מושג מה כתוב, היה שולט בכל פרט ופרט בכסף שמבזבזים, אבל אז הוא מסתכל על השער, ועכשיו עמוס, הוא כבר הציג את זה, הוא אומר שעכשיו אנחנו ניתן בראש, זה שער שידברו עליו, אוקיי? זה... שער הישגי? שער הישגי, כן. בדיוק. זה היה המילה של החסרה לי קודם. ואז שלדון נכנס, כן. מסתכל ואומר, no, no, it's like the New York Post. זה לא, לא יעבור. פאק. זה. ועכשיו עמוס יוצא, הוא כאילו, זה עורך של פאק, וזה עם המזכירות ועם הזה. ופתאום מישהו חותך לו את ה... שלייקס. שלייקס, בדיוק. ואתה יודע, הוא יוצא מהחדר. עכשיו, כולם יודעים שזה היה השער של עמוס. אוקיי? ופתאום השער של עמוס אינו, ושסיפר לי, מתאר איך, ואז לאט לאט בישיבות מערכת, משתתקים. כאילו, ולאט לאט בסוף רק עמוס מדבר. בהתחלה היו שם דיונים. כן, היה, כאילו זה העיתון, אז העיתונאים הם מדברים בלי סוף, כמו שהם כן. מלרלרים, הם מלרלרים. אז לא אספר כל זה, כי זה הדוגמה, זה איך לעשות עיתון שהוא מושחת, כי המילה שאנחנו משתמשים בה כל הזמן, כאילו, עיתון שהוא ממלא את רצון בעליו, שהוא נרתם לשירות אינטרסים זרים. אבל גרוע. אבל עדיין ממשיכים לצעוק בישיבות מערכת. לא, זה ידיעות אחרונות. כן. או גלובס של פישמן, או זה עיתון. שהם, כן, והם עיתונאים, ויש שם עיתונות, ויש זה. ומה שאלוביץ' או אדלסון, או, לא יודעים לעשות, זה עיתון שהישיבות מערכת, ימשיכו העיתונאים לצעוק. זה, לא זוכר כבר למה התחלתי לספר את זה. הייתה לך שאלה לדורון. הייתה שאלה לדורון, לא זוכר כבר. טוב, בסדר. בכל אופן, תודה דורון, כיף שבאת. אני יודע שאתה כאילו בלחץ עם הילדים. עכשיו יש לנו... מלא אנשים שאמרו לנו, לא יודעים, נגיע, וזה, וכולם הגיעו, אז כיף, כיף, כאילו, צריך שומע לעשות את זה. עכשיו יש לנו שהשבועון עושה פרסים.
זה עכשיו השעשועון נושא פרסים? שעשועון נושא פרסים. מה, באמת? אוקיי. באמת עם פרסים, יש לנו המון שאלות. רגע, איפה הפרסים? לא הבאת אותם. פה מאחורה. שכל אחד יזכור כמה תשובות נכונות הוא אמר. אוקיי? אתה רוצה להתחיל? יש לך פה. יש לי משלי? רגע. זה אותו דבר כזה? כן. רגע, לא, אבל צריך... לא, מה? צריך להביא, אנחנו צריכים שלושה מתנדבים מהקהל. שתיים, שלוש. בואו בבקשה. מה? למה רק בנים? זה את אפליה מתקנת. הצביעו, הם הצביעו. כן. כן, איך קוראים לך? אייל רוזנברג. שלום אייל. איך קוראים לכם? אירן יוסף שחר. כן. עודד דוגמה. שלום, שלום, ברוכים הבאים. אוקיי. עכשיו, זה מאוד פשוט. אנחנו, אתם יודעים פונקציות היפרבוליות? קצת, קצת. זה מבחן, מה? מבחן באלגברה? אתם לא, כמה יחידות עשיתם? למדתי משפטים, לא... הבנתי. אוקיי, משפטים, אז נוותר על זה. במקום זה, אני אשאל אתכם עכשיו, כמו שאתם יודעים, להילל ישוע ולחברים בוואלה, גם בוואלה וגם כאילו עם האלוביצ'ים וזה, היה להם שפת, לא שהם חס וחלילה עסקו במשהו פלילי, אבל הם, היה להם איזושהי שפת קודים. קודים, זה פשוט יותר נחמד ככה לדבר. איך הוא הסביר את זה פעם, הוא אמר? מה? לא זוכר מזה, הוא אומר, זה יותר קצר. זה יותר קצר, זה קוד כחלון. כן, הום להגיד, אני עכשיו מבטל את הרפורמה של בזק, מתווה כחלון. בדיוק. אז ככה גם ישוע ואלוביצ'ים וישוע והמערכת שלו, היו להם כל מיני קודים. במקום להגיד את הדברים במפורש, דיברו בקודים. למשל, רייסול. רייסול. מישהו, משהו? רייסול? מי זאת רייסול? מי זאת רייסול? ואמרי, שרה? שרה, יפה מאוד. אוקיי, יש לנו מנצח בסיבוב הראשון. רגע, מי זאת רייסול באמת? זו שאלה יותר קשה. בת זוגו של קים ג'ונג און. מנהיג צפון קוריאה. יפה. אוקיי, מי הוא הגדול מירושלים? נתניהו. זה קל, ביבי. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. מי הוא הגדול מתל אביב, או הגביר, או האיש ההוא? מוזס? כן, טוב, זה נכון, זה הולך ונהיה קשה, רגע, רגע, רגע. על מי אמר ישוע? חזיר, קמצן ואפס, רומני קמצן, זבל, תולעת, ימח שמו. אלוביץ'. יפה! מה? הרומני. הרומני, יפה מאוד, יפה מאוד. בבקשה. אוקיי, וואלה, זה באמת קשה, זה גם אני לא הייתי יודע. מי ביקש מאילן ישוע לשנות כותרת בוואלה על המעצב פיליפ סטארק? מטפל. מטפל. אילן, יש לי בקשה, עלתה כתבה על פיליפ. מיקי בוגנים. והוא שינה. והוא שינה, כן. והבקשה טופלה. עכשיו, אם הקשבתם, אתם יודעים את התשובה לשאלה הבאה. כמה כסף כלכליסט דרש משאול אלוביץ' כדי להפסיק לסקר את בזק באופן ביקורתי? 400,000. יפה מאוד, יפה מאוד. מי זה הדתי השובב? בנט. יפה, מי אמר? הייתי בטוח שנת הנשל. מי זה חייכן איסמיילי הערבי? תשובה מהקהל. למה הם היו צריכים, למה היו להם כינויים? למה בנט וכחלון היו צריכים כינויים? למה הם עלו בשיח? למה, מה אכפת לישוע מבנט וכחלון? היו צריכים, לא יודע אם אני מלבשר, אבל... ללכלך עליהם, למה? אבל למה? לפי בקשה שהם רואים לביבי. מבלפור? מה, אבל על כחלון? למה על כחלון? לא, כחלון זה לא היה מין... למה כחלון? כחלון הוא... למה כחלון? כחלון פרש מהליכוד. אבל? כי הוא הוריד מנדטים לביבי. לא, זה בנט. בנט איגף אותו מימין. לא, כחלון זה... מה לוואלה וכחלון? דווקא ביבי היה בסדר איתו, אבל אלוביץ' שנה את כחלון. אלוביץ'. אלוביץ' מאוד כעס על כחלון, כי הוא פגע בעסקים שלו, הוא היה שר אוצר, הביא רפורמות שפגעו בהכנסות. שר תקשורת, נכון. של זה? של המשתתפים. אוקיי, אז מאחר שכולכם עליתם תשובות נכון, כולכם זוכים בכובע ותקליט, תבואו אחרי זה. אחרי זה תבואו לקבל את הגודל של החולצה. אז נשמח לכן, שלושה מתנדבים חדשים. מתנדבות. שלוש מתנדבות. רק מתנדבות, אין. בבקשה. הקהל כאן נורא זה.
לא כולם ביחד. כל אחת זוכה. סבא, חופשי מהקהל. טוב. מתנדבת אחת? אה? לא, זה כל האמיצים, זה... טוב, תצעקו מהקהל. על מי אמר ישוע, אוקיי? את מי הוא תיאר בצורה הזאת? מחרבנים במקום בו הם אוכלים, מגוחכים, הם לא חדים בכלום, צדקנים, כל האמת בתחת שלהם. נכון. נכון. על מי אמר ישוע, וואלה הרוויחה, המדינה הפסידה, בינינו כמובן. עוד איש שטחי, ריק וטיפש, מלא באגו, נכנס לכנסת. יפה! כן, שעזב את משרת העורך הראשי של וואלה. למה אבל הוא עזב את הכנסת? אני לא יודע באמת. אני לא יודע. משהו שגם קשור לוואלה. נכון, נכון. לעובדות בוואלה. עובדות בוואלה. עובדות בוואלה. נכון. בקלשונים. או. באותו הקשר, מה זה שיפוד? איזה כותרת? חיובית, יפה מאוד. מה זה סנדוויץ'? רגע, מה עושה מגל עם שיפודים? לא, זה קלשונים. קלשונים, קלשון. סליחה, אוקיי, נכון. מה זה סנדוויץ'? לא. אלקלאי, אלקלאי, תביא לי סנדוויץ'. מה? לא, זה שלוש ידיעות חיוביות. מחמאה, מחמאה, זה סנדוויץ' טעים, זה לא זה. או, יש לנו פה אורחים. אורחים נכבדים מכלבלב, השמירה של התקשורת. של הדמוקרטיה. וואלה. רגע, יש לנו כאן זה, disruption, איך זה נקרא? כן, הפרעה. הפרעה? כן. לא, בהייטק. אוקיי. מה? disruption. שלום לכם, ילדים. מה אתם עושים פה? מה למדתם? מה, אתם באים מסנדת העיתונות? כלבלב השמירה? איזה הפתעה, לא מתוכננת. הם הביאו לנו כל מיני כתבות שהן יכול להיות שהן נכונות ויכול להיות שלא. אז כתבה אחת היא על הפודקאסט, ואנחנו צריכים לבדוק כל מיני דברים. אוקיי, אנחנו מקשיבים. יש לפודקאסט 9,832 פרקים. כמה יש? 76. אוי. נו, זה זה, מה? מה השאלה הבאה? השם משפחה שלך הוא גלזר. גלזר? בשביל מה הבאתי אותך לעולם, את לא יודעת את השם משפחה שלי? זה טאוסין. גם לא מציאה גדולה, אבל זה השם. עוד שאלות? מותר להתערב ולהעיר הערות בשידור? כן, רצוי אפילו, בטח. באמת? כן, הנה, עכשיו עשיתם. התערבות, אמל, את גם רוצה לשאול? אולי את? יש עוד שאלה? את רוצה לשאול? לא רוצה. מה? יש עוד שאלה? יש. בסדר? שנייה, איפה זה? מכרתם את הזכויות לפודקאסט לחברה תפקה אמריקאית שתצלם סדרה על המשפט? איך הוא עלה זה? לא, אז זה אסור בפרסום, אני מבקש לנתק את הפיד. יש לנו חוזה השתקה, אנחנו לא יכולים לדבר על זה עכשיו. התשובה היא לא. עוד שאלה? האם קוראים לך אורן צ'וקר? לא, יש מי שקורא לי ככה, אבל אני לא עונה כשהוא קורא לי ככה, אז לא, התשובה היא לא. כן, סוכר זה השם... סוכר, מה? זהו? עוד שאלה? רגע, יש פה עוד שאלה. איך לומר על זה? אני כבר גילמתי את שרה נתניהו. העין השישית, כן. בהצלחה עם האתר. תודה רבה. העין השישית. העין השביעית. יש עוד שאלה. כן, עוד שאלה.
יש עוד שאלה, זה עיתונאי, לא אכפת לו עכשיו מהתוכניות שלך, יש לו עוד שאלה. קוראים לפודקאסט משפט המולים? כן, המולים. המולים זה אחרי, אחרי הכנס, כולם הולכים למולים. אבל קשרים. יש לנו עוד, נחזור שנייה, יש לנו עוד שתי שאלות לחידון. אמרנו שסנדוויץ זה שלוש ידיעות חיוביות, מה זה קונצרט? שר ואיר מתלוננים, לא, זה קקופוניה. זה שהמון מנגנים יושבים ומנגנים ביחד. סדרה ארוכה של ידיעות חיוביות. סדרה של סנדוויצ'ים. אוקיי. למי קרא ישוע מלכת אנגליה? לא, זה... למלכת אנגליה. סטרייט פורוורד. אוקיי. טוב, שוקי. אני חושב שאפשר לעבור. תודה לכולם על הידע. כן. המופלא. תבואו אחרי זה, תקבלו את הפרסים. אגב, באמת יש פרסים. כן? לא צחוק. לא יקרה ערך גם. אוקיי, אני חושב שנגענו על קצה המזלג בשחיתות התקשורתית. בואו נעבור לצד השני של המטבע. לצד השני? איזה צד השני של המטבע? מה, איזה, זה אותו צד יש לשני, תמיד למטבע. שחיתות בממשלה, שחיתות של משרד התקשורת, איך משנים רגולציה? איך משנים רגולציה? איך משחיתים את משרד התקשורת? אבל אפשר שאיה תגיד את הפתיחה? כן. השנה 2015, הווילה של אלוביץ', פגישת התאנים והיין. לרוויה, שאול. תודה שהזמנת אותי. מומו, למזוג לך קצת יין. כן, מה זה, יין לבן? למה, אתה מעדיף אדום? אני גם וגם, אני גם לבן וגם אדום. אני גם, תזוג לי בשתיים, תודה, תודה רבה. תראה, מומו. אני צריך תוך שבוע להעביר את בזק יס, אוקיי? עכשיו אני דוחף לבזק את יס בכוח בגרון, אבל תראה, אני צריך את האישור שלכם. תראה, שאול, זה לא עובד ככה, אתה, יש מנהל תקין, יש מיועצים משפטיים, יש פרוצדורה. אבל אתה גדול, ברור. לא, לרגע, לרגע, היית צריך להיות באמת סטנדאפיסט. לא, אבל ברצינות, ברצינות, צחקנו, כן, נהננו, צחוק בצד, אני צריך שתעשה לי את העבודה. כן, בסדר, אבל תשמע, באמת צחוק בצד, לא כל התקשורת זה וואלה וישראל היום, אנחנו צריכים בכל זאת להיזהר, שאול, לעשות את זה חכם, לנהל משרד ממשלתי, זה לא כמו לנהל תקשורת, אתה יודע. אני לא יכול פשוט להתקשר אליהם ולהנחית עליהם את זה. זה שינוי של 180 מעלות במדיניות. אתה חייב לתת לי משהו להציג להם. אוקיי, אוקיי, אוקיי. תן לי לחשוב, תן לי לחשוב. מה עם מנוי חינם בפלאפון לכל הסמנכלים במשרד? כולל שיחות תחול. שאו, אתה יודע שאני מעריץ אותך ומכבד אותך, אבל באמת, מה זה, מה מנוי? נו, באמת. קודם כל הם ישרים. אתה לא יכול לשחד אותם. ופשוט, באמת, מנוי... עשירים ומקמצנים. לא, תתגמש קצת, תחשוב מחוץ לקופסה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה אם אני אגיד לך שאנחנו בבזק מתחייבים תוך שלוש שנים להגיע לפריסה של 85% בסיבים האופטיים עד הרחוב? עד הרחוב. אתם כבר עכשיו אבל על הרחוב 75%, נו מה, זה עד הרחוב, זה לא שווה כלום, זה, הרי קודם כל החלק היקר זה מהרחוב לכל דירה. תגיד לי, מומו, בצד של מי אתה? אתה איתי או עם הרן לבאות? טוב, בסדר, אני מבין את הראש שלך, אז אוקיי. אוקיי, אז בקיצור, אני בא אליהם, אני אומר, אתם תשקיעו. כן. בזק משקיעים מיליונים. בתשתיות סיבים, בתמורה אנחנו נהפוך את מתווה כחלון. לא, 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 מומו, אידיוט, אידיוט. אנחנו משקיעים מיליארדים, ואתם ממשיכים את מתווה כחלון, אוקיי? אתה פשוט מביא את הפרשנות האמיתית למתווה כחלון. זה יותר חייכני מחייכני. יותר חייכני מחייכני, בסדר. אוקיי, אני מתרגל, זה שוקע אצלי, זה שוקע, אבל מה אני אעשה עם... מה אני אעשה עם הרן לבאות? עם הסמנכ"ל כלכלה שלי? פטר אותו. מה עדיף?
אני לא ביבי, אני לא יכול לבוא ישר לפטר, אני רק מומו. קודם תמדר אותו, תמרר לו את החיים, ובסוף הוא בעצמו ירצה להתפטר. זה wishful thinking, אבל מה אם הוא לא ירצה להתפטר? אז תמציא עליו משהו, תגיד שהוא ידליף. אוקיי, וואלה, האמת, קניתי. מה עם דנה, היועצת המשפטית, כל הבנות במחלקה שלה? אתה יודע מה, תעביר למנכ"לית שלי, לסטלה, את הטיוטות, והיא כבר תגיד לך מה לעשות שזה יעבור את המשפטית. הבנתי. שלח לה באימייל. כן. אוקיי, אבל שאף אחד לא ידע. מה האימייל הפרטי שלך? אוקיי. אז אני מסכם. כן. אנחנו ממשיכים בכל הכוח את מתווה כחלון, מרשתים את הארץ בסיבים, לתפארת מדינת ישראל. גדול, גדול, בוא, אבל ברצינות, אוקיי. ברצינות. מה? סכם ברצינות, שנייה על אותו קו. קיצור, אוקיי, אני מסכם. עוצרים את הרפורמה בבזק. כן. מחירים לציבור לא ירדו. כן. אתה מקבל מאות מיליונים לכיס הפרטי מבזק יס. בדיוק, יפה מאוד. כן. כן, בדיוק. מה? מה איתי? מה איתך? אני לוקח כאן סיכון, שאול. מה לי יוצא מזה? מומו, מומו, מומו. לך יש עתיד גדול, מומו. מה, אתה תהיה מנכ״ל כל החיים? מה? תמיד אנחנו בבזק נוכל להיעזר פה באיש עם כישורים כמו שלך, אל תדאג. אוקיי. רק תשים לב שלא יעלו עלינו. מי יעלה עלינו? לא יודע, עיתונאים? בית משפט? אתה, עיתונאים. אתה העיתונאים, שאול. נו, משטרה, בית משפט. זה, אבל אנחנו עם ביבי, יהיה בעיה, הוא יבטל את מערכת המשפט. אחלה. תודה רבה. אין פאנץ', אין פאנץ'. אוקיי. טוב, נדבר קצת. נדבר קצת? ברצינות אבל. נדבר ברצינות לפני שאנחנו עושים עוד את ה... כן. אוקיי, כי זה קטע ממש מצחיק. אוקיי, בסדר. טוב, אז... עורך הדין שחר בן מאיר. כן, זה מתבקש. מומחה הרגולציה שלנו. עכשיו אנחנו עושים לך חידון קצר. כן. לא, סתם, סתם. אנחנו שואלים אותך שאלות רציניות. כן. אוקיי, אז... מי שלא מכיר את פגישת התאנים והיין, המחזנו פה משהו שאנחנו המצאנו על פגישה שהתקיימה באמת, בין מנכ״ל משרד התקשורת מומו פילבר לבין בעל השליטה בבזק שאול אלוביץ', שבו הם הגיעו להחלטות משותפות לשנות מן היסוד את הרגולציה על בזק. ההחלטות, השחיתות של שלמה פילבר ושאול אלוביץ' הייתה גם לפני הפגישה, הייתה גם אחרי הפגישה. מגיע מנכ״ל חדש למשרד התקשורת, ויש לו שר חדש, והוא יוזם מדיניות רגולטורית חדשה. בניגוד למדיניות המטופשת והאגרסיבית שהייתה קודם, של חבורה של פקידים, שהם לא נותנים לשר למשול. לא נבחרים. הם לא נותנים לחברות הפרטיות לעבוד. תן למשול. הם מסרסים. תן לנו למשול. הם טהרנים, הם צדקנים. העם בחר. כן, מה אתה אומר? תגובתך. אני יכול לדבר פה על יותר מדי דברים, אני כמובן אתמצת את זה, אבל בוא נדבר על מה שאתם אמרתם, מדיניות כחלון. מה זה מדיניות כחלון? מדיניות כחלון זה מסמך שנכתב בשנת 2012 לגבי מה האופק של תחום התקשורת בישראל, והמסמך הזה לצורך הסיפור שלנו של אלוביץ' ופילבר, המסמך הזה בעצם מדבר על שני דברים משמעותיים. אחד, שעד שלא יהיה שוק סיטונאי עובד, ששוק סיטונאי עובד, זה אומר שכל המתחרים של בזק, החברות המתחרות של בזק יכולות להיכנס לתשתיות של בזק ולמכור את המוצרים במחירים יותר נמוכים ממה שבזק מאפשרת. ודבר השני, שלא יאפשרו ביטול הפרדה מבנית, שזה בעצם המיזוג של בזק ויס, אלא כששוק סיטונאי יעבוד. עכשיו, בניגוד למה שאתם אומרים פה ומה שאתם ממחיזים בהצגות, זה לא החלטות של פקידים, זה מסמך מדיניות
שמשרד התקשורת גיבש עוד פעם ב-2012 אחרי שתי ועדות ציבוריות, והמסמך מדיניות הזה קיבל תוקף של החלטת ממשלה, ממשלה של נתניהו ב-2012, אם אני זוכר שהיה ראש הממשלה. זאת אומרת, זאת המדיניות שהחליטו שמשרד, אחרי שתי ועדות מומחים, שמשרד התקשורת יפעל בעניין הזה. שחר, יוהד מי את שוק סיטונאי, אבל למה לא יכול שר חדש ומנכ״ל חדש לשנות מדיניות? איך זה שחיתות? מסיבה פשוטה. על השולחן יש סדר גודל של מיליארד שקל בשנה שכל אחד שילם בשנים האלה, שהוא נקרא מס אלוביץ'. הוא לא מופיע אצלכם בתלוש, לא תראו כתוב מס אלוביץ', אבל זה מס שאתם שילמתם, כי לבזק בקווי היה רווח עודף של פי שלוש בקווי, אחוז רווח שלהם לעומת המחזור, פי שלוש בקווי בהשוואה ל-13 חברות במדינות באירופה, פורטוגל, ספרד, איטליה. כל זה, זה לא אני אומר, זה לא משרד תקשורת אומר, זה בזק אמרו בחוות דעת שהם הגישו לבית משפט ב-2011, כשאלוביץ' רכש אותה, כי הוא רצה לחלק 3 מיליארד דיבידנד שלו מרווח. אז המדיניות של משרד התקשורת הייתה שאת אותו מס אלוביץ' של מיליארד שקל, אנחנו נפסיק לשלם אותו, ברגע שיש שוק סיטונאי, תהיה תחרות, ואז אנחנו נשלם על כל המוצרים של טלפוניה קווית, של אינטרנט, מחירים יותר נמוכים, לא רק אם אנחנו מנויים של בזק, אלא כי כל החברות יוכלו להיכנס לתשתיות של בזק. בא פילבר, בחודש, במשרד התקשורת, הוא התחיל את זה עוד לפני זה, אבל בעתירה לבגץ שבזק הגישו בחודש אוקטובר 15, והוא אומר לבגץ, זה היה בגץ נגד השוק הסיטונאי, הוא אומר לבגץ באוקטובר, משרד התקשורת חושב עדיין ששוק הסיטונאי זה הפתרון הכי טוב לתחרות, אבל המנכ״ל החדש רוצה פתרון זמני לשנה שהוא פחות טוב של ריסייל. זה מה שהוא אומר באוקטובר 2015, הזמני הזה של הריסל נמשך עד 2018, ולכן בעצם באותם שנים המשכנו לשלם את מס אלוביץ', שהוא סדר גודל של מיליארד בשנה. עכשיו עוד פעם, מיליארד הלכתי לקראתו, כשהוא אמר שהרווח, כשחוות דעת של בזק אמרה שהרווח בקווי של בזק היא פי שלוש מחברות אחרות, אז זה צריך להיות, זה היה צריך להיות 2 מיליארד, אבל אמרתי אני אתן לו הנחה, ולכן הרווח העודף של בזק הוא רק מיליארד בשנה שכל אחד שילם. חמור מאוד. אורן עכשיו הבין שהוא שילם. חמור מאוד. זה ירד לו על סימון. כן, אבל כל פעם זה מדהים מחדש. אוקיי, שחר, תודה רבה. ואני... אורלי בר-לב! אורלי, אני רוצה לשאול אותך, אחרי שיסיר איפור או משהו, לא? אוקיי. יש לי פמליה. כן, כמו שצריך. בן אדם הגון, צריך לסתובב עם פמליה. אני רוצה לשאול אותך, אנחנו... יש לך באמת שאלה או שאתה סתם... אוקיי. כן, אתה יודע, באמת. אוקיי. אנחנו מדברים על רגולציה ועל שחיתות ועל מנהל תקין, ורציתי לשאול אותך בתור מי שסקרה שנים ארוכות, פרשה שהיא סופר מרכזית במשק ובכלכלה ובחברה ובסביבה, ואף פעם אף אחד לא, כאילו, לא היה את הפיצוח הגדול של מה באמת קרה שם. נדבר על הגז כמובן. אז אם אנחנו מדברים על בזק ואיך אנחנו כאן נחשפים בזכות החקירה המשטרתית, מה קרה מאחורי הקלעים? כן, הרי הכל התחיל מזה שמצאו את התכתובות הסודיות של מנכ״ל משרד התקשורת עם מנכ״לית בזק, וירדו וקדחו אחרי זה למטה ולצדדים, אבל את יוג'ין קנדל, אין לנו את התכתובות שלו עם הנובל אנרג'י, או לא יודע, כן? שבוודאי, היו כולן, כמובן, קשרות, חוקיות, חס וחלילה, לא שיובן שאני משתמע. לא יודעים נכון לעכשיו על איזה... אבל אני כאילו רוצה לשאול, זה סתם, כאילו, את יכולה להגיד לי גם שזו שאלה לא טובה, אבל כאילו, אם את לוקחת מה שאנחנו נראה על הפרשה הזאת, משליחה את זה על הפרשה ההיא, שהיא בעצם עדיין עלומה. קודם כל צריך לומר שבין שוד הגז לתיק 4000 יש הרבה קווים משיקים. באופן כללי אנחנו רואים
טייקונים, על המגרש, השחקנים, אנחנו רואים טייקונים מאוד גדולים, מאוד חזקים, ואנחנו רואים... הרבה את... יותר אפילו, לא? גדולים וחזקים, אין מה להשוות. בגז כאילו, אין מה להשוות. בינלאומיים. בגז, תראה, חברת נובל אנרג'י היא לא חברת אנרגיה, היום שברון כבר קנתה אותה, אבל היא לא הייתה איזה חברת ענק מדווקא... אבל היא בולעת את בזק בלי למצמץ. אבל, כן. אבל ברגע שיש לך מאגרים שהשווי שלהם הוא מאות מיליונים, מאות מיליארדים, מאות מיליארדים, השווי הכולל, לאורך כל שנות המאגר, מתקרב לטריליון, אז השחקנים הם מגה. עכשיו, כשאתה מסתכל על השחקנים, אז יש לך מגה טייקונים מצד אחד, ומצד שני יש לך שלטון שמעקם את הרגולציה, מעקם את הכללים, מעקם את ההחלטות, כדי שהם יתאימו לאינטרסים של הטייקונים. והתקשורת? הסיפור הזה הוא ב-4,000, והסיפור הזה הוא בשוד הגז, תיק 5,000. והתקשורת? עכשיו, התקשורת, בסיפור של הגז, נגיד את זה ככה, בסיפור של הגז אנחנו ראינו, אני לא רק סיכרתי את נושא הגז, אני גם הייתי חלק מקבוצת אזרחים שלקחו הובלה ויצאו עם זה לרחובות, עם עוד בסי הגענו ל-30,000 איש בערב אחד ברחובות, שזה היה מדהים, ובעצם אנחנו ראינו מי הגיע לסקר את ההפגנות למשל, אז ראינו שערוץ 2 הגיעו, וערוץ 2 תשובה למי שלא יודע, היה עד לא מזמן אחד מבעלי המניות שם, אז ראינו שבערוץ 2 רק כשהיו מלא אנשים ברחובות וכבר היה פדיחה למהדורת החדשות, לא להגיד כלום על האירוע וזה היה בולט מדי, אז שלחו ועשו איזשהו אייטם יציאת ידי חובתם. אבל מי עשה תחקיר על מתווה הגז, או לפחות ניסה לעשות כתבות עומק על מתווה הגז? הערוצים האחרים שלא, אף טייקון גז לא ישב בבורד שלהם. ערוץ 11, אז היה הערוץ הראשון, מבט שני, עשו סדרה של כמה כתבות עומק, וראינו גם בערוץ 10 בזמנו, מתן חודורוב עשה סדרה של כמה כתבות, אסתה לאסדה, איך זה היה? אסדה לויסטה. אסדה לויסטה. כן, שהם היו אחד משתי סיבות עיקריות שבגללם... שמלכן סגרו אחרי זה את ערוץ 10, ולכן פירקו את זה. אז בעצם מה שאנחנו ראינו, אנחנו ראינו את הקשר המובהק, שכאשר הטייקון יושב בבורד, חולש, מחובר, אז ערוץ התקשורת מתנהג בצורה אחת, ולא מספר לציבור שהוא נשדד. הוא נשדד במחירים. צריך להסביר רגע, שכשמעקמים את הרגולציה ושהשלטון פועל לטובת הטייקונים, כל אחד מאיתנו חוטף מזה. אז אם אנחנו משלמים למשל כבר המון שנים, מאז 2013 שזורם הגז ממאגר תמר, כולנו משלמים מחירי חשמל מופקעים בחשבונות החשמל שלנו. אנחנו משלמים המון כסף, סתם לשם השוואה, כדי שיהיה לכם מושג, בשנים הראשונות, לא בדקתי בשנה, שנתיים האחרונות, אבל לאורך שנים רבות, חברות הגז הרוויחו במאגר תמר, נגיד 4 מיליארד שקל, וכמה הגיע לקופה הציבורית, כן? כל הזמן אומרים לנו, הציבור לקחו יקבל... לקחו את הסיכון, אורלי, הם לקחו את הסיכון. היית לוקחת סיכון, היית מרוויחה? פחות ממיליארד. הם לא לקחו את הסיכון, כמו שנהוג לומר. פחות ממיליארד, זאת אומרת, הם כאילו פי 4 אמורים לקבל, וזה כשנתניהו מבטיח את מאות המיליארדים. אז בסופו של דבר, הציבור... עכשיו הוא הודיע שהוא גם נותן את זה... ועכשיו הוא גם שואב את קרן העושר, רוצה להכניס את זה לתוך מגזריות... לעניים. לסקטורים שהוא... לסקטורים העניים. שיחלצו אותו ממשפט. שדרוש להם. לסקטורים, הוא רוצה לשמן את כל מי ש... לסקטור הנאשם. רוצה להשתמש... עכשיו, אז בקיצור, גונבים אותנו מכל הכיוונים, וגם אגב, צריך להגיד, גם במשאב עצמו, רוצים לעשות ייצוא בלתי מוגבל, וצריך להגיד בעניין הזה. זה למען הביטחון האנרגטי. של מדינות אחרות. בדיוק. אז צריך רק להגיד שבעניין הזה של ייצוא הגז, רק פשוט שאנשים ידעו, לא היה הבדל בין ממשלת השינוי לממשלות נתניהו של הלפני ושל אחרי. לצערי הרב, בממשלת השינוי לא הבינו... יש דברים שהם מעל פוליטיקה, הם מעל חילוקי דעות. קוראים לזה הטייקונים. קוראים לזה הטייקונים, והסיבה שאני מציינת את זה היא כדי להראות כמה כוח יש לטייקונים. את הטייקונים לא מעניין, לא ימין ולא שמאל. כל שר שנכנס למשרד, בין אם הוא, לא חשוב מאיפה הוא הגיע, לא משנה, כל שר שנכנס למשרד הם משתלטים עליו. ואם זה לא יהיה דרך זה שיש ראש ממשלה נתניהו שהוא חבר שלהם, אז יהיה דרך זה שידחפו איזה מנכ"ל משרד שמחובר לחברות הגז באיזשהו אופן דרך האח ודרך הפה, וידאגו שהיועצת תהיה כזאת שהיא מלחששת גם לפה וגם לפה, ובעצם ידאגו לעשות שטיפת מוח למנכ״ל, שגם אם הוא נכנס ברצון טוב ולא תכנן לעשות פה איזשהו משהו, מהלך נחלולי,
אז הוא פשוט יפעל לטובת הטייקונים כשהוא מספר לעצמו אגדה שזה לטובת הציבור. על זה אגב יש איזה, הזכרת את הפרק שהתפרסם שבוע הבא של שיטת ידיעות אחרונות, שהוא יעסוק, יש ציטוט מדהים של חק תמר גוז'נסקי מחדש, שהיא חברה קומוניסטית, חברה לחבר כנסת צעיר ונמרץ. ונמרץ ופילוסוף. בשם יובל שטייניץ שרק נכנס לכנסת, והם יחדו את הצעת חוק, חוק ידיעות אחרונות. לפרק את ידיעות אחרונות. מוזס באותה תקופה היה לו גם בטלוויזיה המסחרית, גם בטלוויזיה, גם כבלים, גם זה. גם בכבלים, בהוט. והיא אומרת בפרק, שרוצו לקרוא שבוע הבא, כי עוד לא יקרא. אומרת לנו, כשהתקשרנו אליה, מהבודדות שהסכימו לדבר איתנו, מבין כל חברי הכנסת בעבר ובהווה. כן, והיא אומרת, לנוני לא היה, הייתי יכולה לעשות איזה פוליטיקה שאני רוצה, לא היה אכפת לו, אם אני איתו, אני איתו, ואם אני לא איתו, אני לא איתו. זה הדבר היחיד שעניין אותו. בדיוק, זה בדיוק הסיפור. עכשיו, עוד נקודה אחת של קווי השקה, וזה ברמת הספין והנדסת התודעה. אנחנו רואים שסביב תיק 4,000 כל הזמן אומרים, אבל מה הבעיה? מה, ממתי סיקור אוהד? זה עבירה פלילית. כן, זה עבירה פלילית שאתה נותן משהו תמורת זה, וזה נהיה עבירת שוחד, אבל צריך להגיד שכמו הנדסת התודעה הזאת של מה הבעיה, סיקור אוהד וכו', אז אנחנו רואים בגז, לא, הם רצו שאנחנו נשאיר את הגז באדמה. קאט שרלטני הגז. או קאצ'ר לתני הגז, שרצו להשאיר את הגז באדמה, שזה אם אתם שואלים אותי ספין העשור, איזה מזל שלא הקשיבו לה. שהכי הצליח לנתניהו, כשהאמת היא בדיוק הפוכה. חברות הגז שוב ושוב איימו להשאיר את הגז באדמה, אם לא התקבלו התביעות שלהן, ונחשו מה? התקבלו התביעות שלהן, ולכן הגז זורם, אבל את מי מאשמים? את האקטיביסטים והאזרחים והעיתונאים. הם היו חייבים הרי לקדוח, נכון? לפי חוק. מרגע שאתה מקבל את הרישיון של החיפוש, אם מצאת, אז יש תהליך סדור לפי חוק שהממשלה, אם נמצאים שם אנשים, שהיא לא הפעילה, אתה צריך תוך 3 שנים מרגע של הכרזת תגלית מסחרית, להתחיל כבר בהפקה מסחרית. כמובן שבממשלה... מה? ואחרת לוקחים חזרה את הרישיון. יקחו לך את הרישיון. קוראים לזה רגולציה. קוראים לזה רגולציה. אבל כשיש טייקונים שישתלטו. אז זה טוב שאנחנו במדינה שהיא לא... מה שהנקודה היא שהרפובליקת בננות לא התחילה עכשיו, והיא לא התחילה בתיקי האלפים. היא הולכת איתנו כבר זמן ארוך. זה חולש על שורה ארוכה של פרשיות. למזלנו, לפחות חלק מהדברים התגלו. הלוואי וגם בסיפור הגז נדע יותר מה קרה שם. כן. יש למה לצפות. תודה אורלי. תודה שבאת. יש לנו עוד שעשועון קצר, אנחנו צריכים 2 מתנדבים. אני רוצה את אבנר. אתה רוצה? אבנר? אבנר כאן? אבנר כאן. אז אבנר, ואחרי זה נעשה את השעשועון. מה? אוקיי, בסדר. הנה, יש לנו מתנדב אחד. אנחנו צריכים עוד מתנדב. לא, רגע. תביא את זה, את הפאה, אני אהיה השעשועון. את הפאה בלונדינית, אני רוצה. אתה מתנדב? אוקיי, בסדר. אז יש לנו פה... רגע, אז מי יהיה פילבר? מי יהיה פילבר ומי יהיה ביבי? פילבר? אוקיי, אז אתה ביבי? אוקיי. פילבר, אתה צא החוצה. ותסתום את האוזניים. ואם אפשר בשירותים לחכות. כן. אוקיי, אני לא יודע אם מכירים את הרפרנס, זה היה צריך להיות גם בחידון. טוב. נכון, נכון. אוקיי, אז... לא, לא, תצא, אסור לך לשמוע מה שאנחנו עושים. אני אעמוד שם, אתה תסמן לי, אני אסמן לו, ואתה תסביר לאבנר. בסדר. אבנר, אני אעשה את זה ככה, בלי מיקרופון כמעט. אבנר, אתה ביבי, אוקיי? אתה צריך להגיד לפילבר שחברת התמחור הבינלאומית עשתה עבודה לא טובה בתמחור של המחירים החדשים של בזק, חברת פרונטיר, אוקיי? היא הורידה יותר מדי את המחיר שבזק יכולה לגבות. אתה צריך להגיד לו, אתה יכול להוריד קצת את המחיר, אבל לא יותר מדי, אוקיי? אבל אסור לך להגיד לו את זה במילים, כי זה בעצם פלילי מה שאתה עושה כאן, כי אתה מקבל... אני רוצה לעשות לו פנטומימה. פנטומימה, כן, בדיוק. כי אתה מקבל בעצם את ה... סיכור מוואלה, שזה גם שלו, אוקיי? בסדר, שוקי, אפשר להכניס אותו. רגע, אז תביא את זה, לא?
איפה מומו? ראש הממשלה. מה קורה, מומו? מה קורה? ברוך השם, הכל בסדר, ראש הממשלה. מה קורה, מומו? ראש הממשלה. תשמע. בטח, בטח, אני מקשיב. אתה מכיר את הטלפון, נכון? עם החוגה? כן, כן, בטח, הטלפון, בטח, בטח. אוקיי. אז כשאתה מרים את השופרת, תגיד, תגיד סכום שאתה יכול לעמוד בו. מה זאת אומרת? כמה עולה שיחה לירושלים? אני יודע. נגיד 50 שקל. ראש הממשלה, 50 שקל. 50 שקל. תבקש מבזק לגבות על שיחה לירושלים 30 שקל. 30 שקל? זה חשוב לנו כרגע. שאני אבקש. כן, שאתה תבקש. אתה מבין מה אני אומר אבל? בטח, בטח. אבל אתה מבין שאני לא מדבר על שיחה אחת, כן? מדבר על כל השיחות. כן, כן, כן. כל השיחות. אוקיי, הבנת, אנחנו מבינים אחד את השני. אבל ראש הממשלה, אנחנו בירושלים. כן. אז ירושלים לירושלים 30 שקל? כן. לשיחה. מי שמתקשר מתל אביב, בוואלה, אתה יודע, מכיר את וואלה? בטח, בטח. איפה נמצאים, אתה יודע? בתל אביב? איפה שחופרים את הרכבת הקלה? בטח, בטח. כבר 20 שנה? אנחנו נעשה את הרכבת הקלה הזאת, מומו. בטח, ברור, ראש הממשלה, כמובן. אתה, עם החזון שלך, בטוח, אתה יכול לעשות הכל, יש לך תוכנית, אתה מסתכל לטווח ארוך. אני אמרתי, תנו לי 10 שנים, אני אעשה גם את הרכבת הקלה, עוד 10 שנים. בטח, ברור. עוד 10 שנים בשלטון. אז כשמתקשרים לירושלים, תגיד למי שמתקשר בינלאומי, שהשיחה בינלאומי עולה כמו השיחה מתל אביב לירושלים. אתה מבין? תוריד את המחיר. תוריד את המחיר, תפתח את השוק. תפתח את השוק. אתה מבין, מומו? חייבים לפתוח את השוק. בסדר? פילבר, לא כל כך ראש הממשלה. מר פילבר, בוא, אני חושב, בוא, אנחנו צריכים לשאול אותך, מה אתה הבנת ממה שביבי אמר לך? קודם כל, מחיאות כפיים סוערות. תודה רבה. מה הוא ניסה להגיד לך בעצם? האמת היא שלא כל כך הבנתי. אני לא התמנית. כן, לא התמניתי, לא הבנתי את הקודים. לא מספיק מושחת. אולי לדבר עם... נפגשתם, איזו פגישה זאת הייתה? אני מנכ"ל משרד התקשורת. כן. ואני משחק כאילו גם על הרגולציה מול בזק וגם עם הדוברות מול עיתון וואלה. ומה הוא אמר לך לעשות? הוא אמר לי... לבקש מבזק שיורידו את המחירים של השיחות. יפה. להוריד את המחירים. אבל לא יותר מדי. אבל לא יותר מדי. אוקיי. למתן. אוקיי. תודה רבה. לא התקבלת. וטוב שכך, וטוב שכך. כל הכבוד. המוכחה לא מפותל וערמומי מספיק, וזה בסדר כמו, אתה יכול להיות אזרח, לחזור להיות אזרח שובר חוק. סיפור קצר על... על כלכלה. טוב, לא חשוב, אחר כך. לא, ספר. לא. מה, לא משהו טוב? אסור לדבר? הזמינו את מומו פילבר, לפני שפרצה פרשת 4,000, לגלי צהל, לדבר עם כולם. בסוף השיחה, אמרתי למי שאמרתי, שהיה מעניין, אבל האיש הזה עושה לעצמו המון המון הנחות בקטע של העובדות. כאילו הוא מדבר מעניין, אבל העובדות פחות חזק. הדבר היחידי שענו לי זה, האיש הכי קרוב לביבי. זה היה, זאת אומרת, זאת הסיבה שהוא הוזמן, וזה מה שחשוב בפגישה, כל השאר, פרפראות, עובדות, שטויות. סיפור, אנקדוטה, על מומו. שכל אחד ינחש מי אמר את זה, אני לא אגיד שמות. כן. גם לך יש זקן. כן, מסמנים לנו שאנחנו צריכים לסיים, אבל הזמנו גם את גור מגידו, אנחנו רוצים גם לדבר איתו. גור מגידו, כתב דה מרקר למי שלא מכיר. מה העניינים? הלאה, בסדר. יחסית. מה אתם צריכים לדעת, תשאלו. אני רוצה, האמת שאני אשב לשאול אותך, אבל לא יודע, לא רוצה לשרוף לך זה. איך אני אנסח את זה? בוא, אני אשאל את זה ככה. כן, אנחנו מדברים כאן הרבה, אני רוצה לחבר לפאנל הקודם שהיה כאן לפני הפודקאסט לייב על רשתות חברתיות. אני רוצה
באיזשהו מקום, כאילו דיברנו על ההבדל בין השחיתות של אלוביץ' ונוני, ואיך עושים שחיתות בכלי תקשורת וזה. אבל היום ב-2023, תקשורת זה משהו אחר, אפילו ממה שהוא היה ב-2015, בטח ממה שהוא היה ב-1948. אז איך הפועלים, הכוחות שפועלים באופל, שאנחנו לא יודעים על הפעולה שלהם, אם אין חקירות משטרה שמוציאות את בכוח את האימיילים ואת הזה, כשבשביל להרבב דעת קהל, להרבב... וואה. בתור מי, אגב, שהיה עד לאחרונה קורבן לקמפיין הכפשה באפריקה! וזה, כן? כן. טוב, אני... טוב, אני חושב שה... ראיתי את הדיון הקודם על הרשתות החברתיות, אני חושב שהוא היה מפוספס מבחינתי עובדתית לחלוטין. אני, ככל שאני מצליח להבין כמות ההונאה ברשתות חברתיות וכמות ההתערבות שהיא זרה לחלוטין היא גדולה משמעותית ממה שאנחנו חושבים וזה קל משמעותית. מה, אין מיליוני מעריצים לביבי בזה? לא, יש, בטוויטר? יש לו הרבה תנועה שהיא אורגנית ואמיתית, אבל יש גם הרבה תנועה שלדעתי לא אורגנית ולא אמיתית. ובאופן כללי אנחנו מדברים באיזה קונטקסט, אתה כנראה יודע משהו ואנחנו לא יודע, אבל כן, אני חושב שבשנים האלה, אם תסתכלו על קמפיינים, לא רק בישראל וגם מחוץ עליה, מה שדובר על ההתערבות הרוסית בארצות הברית, מי שקורא בעיתונות העולמית על ההתערבות של קבוצת וגנר בכל מיני מקומות, אני חושב שזה הכוח החדש העולה, התודעה של ההמונים, נקרא לזה, נתונה למניפולציות קשות בהרבה ממה שאנחנו חושבים, אפילו ברמה שאתה חושב שאתה רואה כלי תקשורת והוא לא כלי תקשורת, אלא שהוא בעצמו עונה, וצריך להתחיל לחשוב, זאת אומרת, העידן הבא או ההתפתחות, האבולוציה של מה של תיק 4000 נקרא לזה, או תיק 2000, זה בעצם עולם שבו עושים מבצעי תודעה, אבל לא כדי להונות אדם אחד, אלא כדי להונות עם שלם או מדינה שלם. זאת אומרת, אם אני שאול אלוביץ' או נוחי דנקנר או זה, ואני רוצה עכשיו להילחם ברולניק, או שלפרק את ועדת הריכוזיות, לפרק את הרגולציה על בזק, לפרק את זה, יכול להיות שאני לא צריך היום להשתלט על מעריב או על וואלה או על... תראה, קודם כל אתה יכול לשתף פעולה עם דברים כאלה, זאת אומרת, כשיש איזושהי פיסה של פייק ניוז ש... אוקיי, אתה, בוא נדבר על, על האירוע שהיה עם, עם פגסוס, שהיה בו חלק אמיתי והיה בו חלק שכולם היום יודעים שהוא שקרי לחלוטין והוא מומצא. אתה מדבר קודם, מה שאתה מדבר עליו כן, זה על הפרסום בכלכליסט, נכון. על זה שיש... את תוכנת הריגול פגסוס במשטרת ישראל והשתמשו כן. בה, אבל כן, בלי אז... צו ובלי חוק. אז על... קודם כל יש את החלק הנכון והאמיתי, שזה אומר לקחו את התוכנה הזאת, השתמשו בה באופן, לפי פרשנות מאוד מאוד בעייתית של החוק, במסגרת חקירות בהתאם לצווים שבהם שופטים לא התעניינו מספיק במה בדיוק משתמשים, וגם נשאב מידע עודף. שהוא מידע עודף שהוא להבנתי, לפחות מה שהתגלה בדוח, הוא לא מאוד דרמטי. זאת אומרת, נניח יומן שיחות. לא השיחות עצמן, קיומה של השיחה, לא בסדר. אבל הרשימה הזאת שפורסמה, שגרמה לנו לחשוב, לכולנו לחשוב, שיושבים בעצם אנשים מרמת מפכ"ל המשטרה ומטה, עד לאחרון האנשים ביחידת הסיגינט, והם פורצים לטלפונים חופשי כמה שהם רוצים, שזה, אם זה נכון, זה, אנחנו בכלל לא במדינה שאנחנו חושבים שאנחנו חיים. והדבר הזה הוא מה שנקרא בעיניי מבצע תודעה, זה עולם שהוא בעצם העתיד של השליטה בתודעה של האנשים, להכניס לאנשים לראש, אגב, אתה רואה את זה עם כל תיאוריות הקונספירציה שרצות, זאת אומרת, אנשים נכנסים לבועות של תודעה, הם נכלאים בתוך תיאוריות קונספירציות, בתוך תפיסות עולם מסוימות, וזה מניע אותם לכל מיני חשדות כלפי המערכת, זה מגיע למצב של חוסר יכולת להאמין בכלום, בכלום, באף אחד ובשום דבר. ואני חושב שהמכשיר לשליטת התודעה, אגב זה פוגע באנשים כמו נוני מוזס בטווח הארוך, כי
כי העיתונות לא יכולה לאורך זמן לעשות את, את הדברים האלה, ותמיד הקמפיין מהסוג הזה הוא קמפיין שהוא לא מיוחס למי שעושה אותו. זאת אומרת, אתה לא יודע מי ברא את, ולעולם לא תדע כנראה, מי ברא את השקר עם רשימת היעדים של פגסוס שפורסמה והרעידה פה את המדינה. לעולם לא תדע. אבל אני כן יכול להגיד מי אולי זה שרת, את מי שרוצה לפגוע באמון ברשויות, את מי שרצה לפגוע באמון במשטרה, אולי אפילו גורמים מסחריים בשוליים, יש אפילו, אני יכול להצביע על אינטרס מסוים מסחרי שנפגע, או חברה שבשוליים נפגעה מהדבר הזה, אבל אתה לא יודע לחלוטין, ואני לא יודע אם נדע. כשאתה מדבר על עיתון, שאתה פותח את העיתון, מה שאמר דורון מקודם, ואתה קורא אותו כאיזשהו מוצר מהימן, אז תוקעים לך איזה בשוליים את מה שהוא בעצם, מה שסוחרים בו, שזה התודעה של הקורא. אז הדבר הזה בשנים האחרונות הוא מאוד מאוד השתכלל. הוא מאוד השתכלל, ואני חושב שהוא השתכלל לרמה מפחידה. אפרופו, גם בעצם התיאוריות על מערכת המשפט, אפרופו משפט נתניהו וכולי, שכבשו חלקים עצומים באוכלוסייה, כן, גם זה... אז דברים מאוד עדים. זה דבר יותר גלוי, אבל גם זה... גם זה... אז אתה אופטימי, אתה אומר, רומת הסטארט-אפ, ואנחנו כל הזמן משתכללים, ויש למה לצפות, ולא מה שהיה לפני 10 שנים היום כבר מיושן. כן, זה סחורה ישנה, בקיצור, הכותרת בוואלה היא סחורה ישנה, לדעתי לא רלוונטי. אוקיי, אז תודה רבה גור, היינו צריכים קצת הזרקה של אופטימיות. אבנר, רצית להגיד משהו? כן, אני רק רוצה, זה גם מתחבר לסייפה של גור, וגם מתחבר לדברים שגיא קודם אמר, גיא רולניק, על זה שהיה קשה להשחית את וואלה, כי העיתונאים שם נתנו פייט. אז אני רוצה להגיד שאנחנו קצת עושים לעצמנו חיים קלים, כולנו. כשאנחנו מדברים על המולים והטייקונים, הם הרוויחו ביושר את הכעס, לפעמים יותר מכעס שלנו, אבל בסוף, בואו נזכור שהמולים הם לא עיתונאים, והטייקונים לא באו לכאן להיות עיתונאים. מי שבא להיות עיתונאים זה אנחנו. יש שכבה שלמה של אורחים, ברמות שונות, זוטרים, בכירים, שנותנים יד, לשלטון הזה שאתם תיארתם פה כל כך יפה עם הפאות וכולי, לשלטון המשחית הזה של העיתונות. ומשה נגבי המנוח דיבר על ההבדל בין חופש העיתונות לחופש העיתונאי. חופש העיתונות זה גם החופש להשחית את העיתונות, לנקור את העיתונות, להדפיס את העיתונות. חופש העיתונאי זה החופש של העיתונאי לעשות את המקצוע שאליו הוא נרשם לעשות, זאת אומרת, אליו הוא התגייס לצורך העניין. ואנחנו יודעים בעיתונות שבמקומות שבהם היו אנשים שהסכימו למלא אחר ההוראות האלה, לפעמים בססון ובחדווה, היה הרבה הרבה פחות ממה שגיא מתאר שהיה בוואלה, ולפעמים היה מאוד מאוד קל להשחית את המערכת, לא בגלל המולים, אולי במקור בגלל המולים ובגלל הרצונות שלהם, אלא בגלל אותם עיתונאים שהסכימו למלא אחר אותם פקודות. והרבה פעמים חלקם גם אמרו אחר כך, טוב, קשה להתפרנס במקצוע, אנחנו מכירים את זה, קשה להתפרנס, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה חייב להיות טים פלייר, נכון? כאילו, שזה כמובן בולשיט. זה כמו להגיד מתחום אחר, שלבוס מותר להתאמר בעובד שלו, כי זה חלק מיעילות. שמענו מנכ״ל של רשות תקשורת גדולה אומר את זה לא מזמן. אתה חייב להתאמר בעובדים שלך כדי להשיג תוצאות טובות. בדיוק אותו דבר, להגיד שאתה חייב לשרת את המול שלך כעבד נרצע, כדי שהעיתון... השחיתות היא שוחד, היא שמן במכונה, איפה דורון? השחיתות היא השמן במכונה. כן, כן, לגמרי, לגמרי. עכשיו, בוא נזכור רק לסיום, שאנחנו העיתונאים, אנחנו לא דורשים רק שאנשים כעיתונאים, שאנחנו באים לסקר אנשים בעמדות מפתח בכל מיני, בחברות ממשלתיות, אנחנו לא דורשים רק שהמנכ״לים או הבעלים יהיו הוגנים. אנחנו דורשים שראש המטה יגיד אמת, נכון? ואנחנו דורשים שהסמנכ״ל ימלא אחר חוקים. למה הם כן ואנחנו לא? במה אנחנו דמנו סמוק יותר שאנחנו לא צריכים למלא אחר הכללים? נאה דורש ונאה מקיים. צודק מאוד, תודה רבה לך על הדברים האלה. ולסיום אני רק רוצה לקרוא לגיא עוד פעם, בבקשה, הכל זה. ואני רוצה עכשיו אחרי, באמת, ראינו כאן איך משחיתים מערכת עיתונאית ואיך משחיתים משרד ממשלתי, ודיברנו על העתיד האפל עוד יותר של הדארק
ווב ואיך וזה, וקצור, אני רוצה עכשיו לשמוע ממך גיא, באמת לסיום, כי בטח אלה כאן זו שנסגור כבר. בכל זאת, מה צופה לנו העתיד? בהתחשב בזה שאנחנו מכאן לא יוצאים לבית העלמי, אנחנו משכים לחיות ולעשות עיתונות, ולעשות רגולציה, אם מישהו כאן יקרה עושה רגולציה, לא, לא אשמתו, לא אשמת, אבל כאילו, אז איך ממשיכים? איך כאילו, כל התינופת אנחנו רואים במשפט, הכל צף ועולה, כל הביוב, אבל אנחנו ממשיכים, רוצים שיהיה טוב, כאילו, תן לנו איזה אינסייט מאיר, איזה פנס, באפלה. או, מצאת את הבן אדם. אמרתי, מצאת את הבן אדם. אז בוא נתחיל עם... בוא נתחיל עם הסוף, ואחר כך נלך להתחלה, כדי שלא, שישאר זמן לסוף. אז אני חושב שכל הקהל פה צריך להתחייב עכשיו ברמת יד, שהם ידאגו כל אחד מהם להביא בחודש הקרוב עוד 10 מולים לשקוף העין השביעית, המקום הכי חם בזה. או אורלי ברלב, או שיחה מקומית. לא ראיתי אף אחד מרים את היד, רק אורלי הרימה את היד. לא, וגם לאורלי ברלב. וגם, כמובן, וגם לאורלי ברלב. אז זה דבר אחד. והאמת היא שיש פה הרבה אנשים בקהל, והבנתי שהכנס היה מאוד מוצלח ב-24 שעות האחרונות, אבל נוכח מה שקרה השבוע, הייתי רוצה לראות פה אלפי אנשים, בגלל ש... לנתניהו ולמשרתיו, כמו ששמענו, יש תוכנית מאוד מדויקת והרבה יותר אגרסיבית עכשיו לחסל את העיתונות. שר התקשורת שהוא מינה אמר שצריך לסגור או להפריט את תאגיד השידור הציבורי. תחשבו על זה, אחרי תיק 2000 ו-4000, שראינו בדיוק שהדבר הכי גרוע שיכול להיות זה טייקון שמחזיק בכלי תקשורת, אחרי ה... 4 שנים של בלי סוף ראיות חדות, ברורות, הקלטות, על כמה זה מזיק ומחריד, עצם זה שאפשר להעלות את הרעיון להפריט את תאגיד השידור הציבורי, מראה כמה דברים. קודם כל, של כל מי שתומך במחנה הזה, כאילו, הם פשוט לא מקשיבים לחלוטין מה קורה. וכמובן... לא מקשיבים לפודקאסט. ובעיקר לא מקשיבים. המדהים הוא גם ש... רוב חלקי העיתונות בכלל לא מכסים את משפט המולים ואת מה שקורה. זה די, זה מאוד נחמד לעין השביעית, לשקוף ולמקום שהם המקור המרכזי היום לקרוא על הדברים האלה, אבל זה די עצוב. ואורלי. ואורלי כמובן, אבל זה די עצוב שלא מכסים בכלל את הדבר הזה. עכשיו תבינו, ערוץ 12, נתניהו החליט שהם בשליטה, בגלל שערוץ 12 נשלט על ידי קוקה קולה ובנק המזרחי, אז יש לו את המנופים שלהם, כי מחר בבוקר הם ירגזו, אז פתאום הוא יגיד, צריך להוריד את המרווחים בשוק המשכנתאות, ואז בנק מזרחי ייבהל, ואם הם יראו שהם מרגיז, אז הוא יגיד, אולי צריך להחזיר את המס על המשקעות, ואולי צריך לפתוח בחקירה סוף סוף על המונופול של קוקה קולה. אז יש לו את השוטים, הוא רגוע לשם. אחר כך יש לו את ערוץ 13, זה שייך לאוליגרך האוקראיני, אמריקאי, בריטי, בלווטניק, יש לו את חברת נשר, והוא בכלל לא רוצה להתעסק. הוא רכש את הערוץ לבקשתו. הוא הביא אותו. כן, הוא הביא אותו, אז גם שם יש מנוף. אז עכשיו נשאר הדבר הזה שקוראים לו תאגיד השידור הציבורי, אגב, שבחודשים האחרונים... ערוץ 14 שחר. ערוץ 14 כמובן, תיקון חוק, וערוץ 14 עולה ועולה, ואנחנו יודעים למה ערוץ 14 עולה, בגלל שהמודל הזה למדנו מפוקס ניוז, שיש ביקוש לסחורה הזאת, אז רוצים בעצם לעשות פוקס ניוז ישראלי. אז נשאר הדבר הזה שקוראים לו תאגיד השידור הציבורי, שהרייטינג שלו קצת מטפס בזמן האחרון, אז רוצים להרוג את זה מיד. עכשיו יש פה, או שאנחנו נפריט את זה ואז יקנה את זה, איזה טייקון, ואגב לא משנה איזה טייקון יקנה את זה, הוא מיד יסרס את זה, בגלל שהוא יודע שהוא לא רוצה להתעסק עם ממשלה אגרסיבית, או שפשוט נסגור אותו, נסגור רק את החלקים המציקים, נסגור את מחלקת החדשות, נסגור את הדברים שעשו עם לבקר איתנו. ואפשרות שלישית, זה כל הזמן נדבר, תהיה את החרב דמוקלס הזה מעל הראש שלהם, כל הזמן נדבר שאולי נסגור ונפריט, אז הם כבר יבינו איזה סוג של עיתונות הם רוצים לעשות. עכשיו, עוד מילה אחת רגע על משרדי ממשלה שאמרנו. הזכרתם פה את היועץ, את השחיתות במשרד התקשורת. אחת היוזמות של הממשלה הזאת זה לבטל את
רעיון של יועצים משפטיים עצמאיים במשרדי הממשלה, שכפופים בעצם ליועץ המשפטי לממשלה ולמשרד המשפטים, וזה כל יועץ משפטי במשרד ממשלתי לפי ההצעה, חשוב להבין את זה, כמעט העיתונות לא מדברת על זה, יהיה קונסוליירי פרטי של השר. כלומר, במקום יועץ משפטי שהוא שומר סף, שיגיד לשר האם הדבר הזה חוקי, מידתי, הגיוני וכן הלאה, יהיה עורך דין, כמו עורכי הדין של הטייקונים, שכל תפקידם זה לייעץ לשר איך להעביר את הדברים האלה, איך למצוא את החורים, איפה למצוא את הלופהולס. בעצם, אם עובר הדבר הזה, זה כאילו לקחים מפרשת 4,000 של נתניהו, נשים יועצים משפטיים שהם קונסיליירים של שלנו, ואז לא נצטרך יותר את כל האירועים האלה שלנו עם פילבר ועם דנה נויפלד והיוצאים המשפטיים, כי בפעם הבאה שנעשה את השחיתויות שלנו, הם יהיו חוקיות. תסיפו את זה שרוצים להוציא מספר החוקים את עבירת הפרת האמונים, ואז גם שאנחנו פועלים בניגוד עניינים, מה שאנחנו עושים, זה הופך להיות חוקי. כלומר, הפסקת המסקנות של ממשלת נתניהו מהעתיק הזה, שאת כל השחיתויות שעשינו נהפוך לחוקיות לחלוטין, ולא רק חוקיות, נוכל להעביר אותם כמו סכין לוהט בחמאה. כן. תודה רבה גיא, ועכשיו אחרי ש... תודה רבה. תודה רבה לגיא, ותודה לדורון שכבר לא כאן, ולגור, ולאורלי, ולאבנר, ולשחר, ולכולכם שדרכת והגעת, ולאיה. לסיום, אחרי שאנחנו ניסינו להצחיק קצת, יש לנו פה עוד ניסיון. כן. ותקבלו במחיאות כפיים את ירון נוי לסטנדאפ משפט המולים. לא, לא, אני לא אעשה סטנדאפ, אני רק אגיד כמה מילים על המשפט ועליכם. אני מאוד הייתי מודאג מהתוצאות של הבחירות, לא בגלל הרס הדמוקרטיה, כמו בגלל סיום הפודקאסט. אני מאוד חושש שהמשפט יסתיים ואיתו הפודקאסט. דבר נוסף, יחסית לעיתונאים שנכנסים לכלא, עוד חצי שנה אתם במצב רוח ממש טוב, כאילו, כיף לראות אתכם מחייכים וצוחקים. אני בא מעולם הכדורגל והרוח, וחוקר של תרבות פופולרית, אז אני יכול להגיד שפרשת 2000 היא כמו הניסיון של יוסי ססי להשתלט על המגרשים של הפועל ירושלים, ניסיון שלא כל כך צלח, לעומת פרשת 4,000 שהיא כמו המאיר שמיר שניסה להשתלט על המגרשים של הפועל פתח תקווה וכן הצליח. אין פאנץ' לדחקה הזאת, רק עכשיו שמתי לב, אני ממש מצטער. בגדול נחמד להירדם איתכם, אני אוהב את הכל של לאו, הוא כזה, הרבה פעמים. אח שלי הקטן קורא לפודקאסט שלכם, הפודקאסט של האחים המוצלחים. אתה מבין? שלכל אחד יש אח פחות מוצלח ממנו, אז... בדיחה שלא התקבלה, לא נורא. אבל בגדול, חשוב להגיד שאני רואה את תיק 2000, בתור שמאל סערורי, אני רואה את תיק 2000 כעז בחדר, וניסיון של הרשויות לעשות מין פיגוע כזה לנוני מוזס, אבל פרשת 4,000, אני חשבתי שאם, איך אומרים, ניר חפץ לא יחרבן על עצמו בזמן העדות, אז זה די סגור, אבל אי אפשר לדעת, רואה, החיים מפתיעים אותנו כל... כל פעם מחדש החיים מפתיעים אותנו. זהו, בגדול היה לי עוד הרבה דברים להגיד, אבל כבר נכנסתי למוד שאין זמן, אז כאילו אני... מה זה, דיברת את היצירתיות? לא, כי כאילו אמרתי אין, כבר הוא דיבר והוא דיבר והוא דיבר והוא דיבר. לקחו לי את רוב הבדיחות. בגדול אמרתי לך שדיברנו בטלפון השבוע, שבעונה הראשונה של הספור, זוטה שם בבית חולים עם הטופס הזוכה, למי שזוכר, ואז הוא אומר לקצר או משהו כזה, הוא אומר לו, עזוב אותך, כל המדינה הזאת, בית זונות בתוך בית תמחוי, בתוך קזינו, אז הפודקאסט שלכם, אני הרבה פעמים תוך כדי אומר, אני לא יודע אם זה בית תמחוי, בית זונות או קזינו, אבל זהו, אמרתי קצת מילים גסות שאמא שלי ביקשה ממני לא להשתמש בהם, ועם זה אני אסיים, אני רוצה להודות לכם, על הפודקאסט המאיר עיניים, ובאמת רוב הכלי תקשורת מעדיפים לא לגעת בזה, כי זה עשוי להציט את שולי גלימתם, ואתם, דווקא בגלל שאתם לא שייכים בינתיים לאף אחד, ועדיין לא בכלא, אז אנחנו נהנים לשמוע אתכם, ותודה רבה. תודה רבה. אז... ועד כאן פרק 76 בפודקאסט משפט המולים, פודקאסט העין השביעית על משפט המולים. בשבוע הבא פולינה גוף זמן קריב חוזרת לעוד עדויות וגם דוד שרן.
תודה לכל העוסקים במלאכה. תודה לכל הנוכחים באולפן. הערה חשובה. חלק מהשיחות שהיו כאן הומצאו. כל מי שחושב שהוא זכאי לפרס, שיבוא ויקבל. שיבוא, כן. לא מהמאזינים בהומוספירה. רק מי שקד בחדר, שלא יבוא, אחרי זה ילך הביתה. תודה רבה שוב פעם על האורחים. תודה למאזינים, למאזינות. לאוהד סטון. תודה לאוהד סטון. תודה לאיה. וניפגש בשבוע הבא. וניפגש בשבוע הבא, תודה רבה לך, אורן פרסיקו, ויאללה ביי. יאללה.